ערב טוב לכולם. ערב טוב לכולם. טוב, ערב טוב. ברוכים הבאים, ברוכים הבאים לפורום הרצאות האורח בתוכנית המצטיינים. אנחנו שמחים לארח היום את המשנה לשעבר לראש הממשלה, מר חיים רמון, עם שלל תארים של שרים ותפקידים פוליטיים כאלה ואחרים לאורך קריירה מאוד ארוכה. מר רמון פרסם לאחרונה ספר שנראה לכם אותו, נגד הרוח, חיים רמון, שיצא בהוצאת ידיעות אחרונות, שבו הוא פורס את מסכת חייו, את השיקולים השונים שעלו בפניו בהחלטות מאוד קריטיות בצמתים של ההיסטוריה הישראלית. הוא גם פורס את הגרסה שלו לאותו משפט ולאותה תקרית אומללה שהביאה למעשה לכמעט לסיום החיים הציבוריים. בהתחלה אני הייתי רוצה להציג בפניכם כמה קטעים מהספר הזה, והקטעים האלה לדעתי מגלמים בצורה מאוד עולמת את הרוח של חיים רמון. הוא מתחיל את הספר בדברים הבאים: בדידותו של ההולך נגד הרוח מוכרת לי עד כאב, חוויתי אותה במלוא עוצמתה כמה וכמה פעמים, הן בחיי האישיים והן בחיי הציבוריים והפוליטיים. מסעו של ההולך נגד הרוח רצוף משוחות, רוב הזמן הניצחון הוא רק תקווה רחוקה אי שם באופק. זהו מסע שתובע תעצומות נפש גדולות, לא רק בגלל המאמץ הכרוך בו שלעצמו, אלא גם ובעיקר בגלל הבדידות שהיא מנת חלקו של האוטסיידר, הבטוח באמת שלו, אך בשל השקפותיו ופעילותו, סביבתו רואה בו משוקץ. אני חושב שהפסקה הזו מגלמת היטב את מסכת חייו של חיים רמון, וגם כמובן את האופן שבו אנחנו לאחרונה תופסים אותו בציבוריות הישראלית, עם כל המחלוקות שעולות סביב אותה תקרית. אני שמח מאוד שהוא הגיע אלינו היום, גם כדי לספר לנו על ספרו, גם כדי להעביר את עמדתו לגבי מה שהתחולל באותה פרשה. ואיתנו היום אנחנו נעשה מין כנס כזה עם כמה תגובות. מר רמון ידבר במשך 30 דקות. אחריו יגיב פרופסור יובל אלבשן מהקריה האקדמית אונו. אחר כך אנחנו נפתח את זה לשאלות של הציבור, כולם מוזמנים להשתתף, להעלות הצעות. ומכאן אנחנו כמובן מקווים שנצליח להוליד שיח שהוא גם מצד אחד מכבד וגם מאוד פורה, שלאחריו נוכל להגיד שהגענו לאיזשהן תובנות חדשות לגבי עתידה של ישראל. אז אנחנו נתחיל איתך, מר רמון, בבקשה, הבמה היא שלך. ערב טוב, תודה אבנר ותודה לכל מי שהצטרף למפגש הזה. אנחנו, אני מצטער שהוא לא נעשה פנים אל פנים, זה הרבה יותר נעים. אבל הספר הזה, אני חושב שצריך לקרוא את ההקדמה כדי להבין את כל היתר. ובהקדמה אני מתחיל למעשה את הספר, קוראים לו נגד הרוח ולא במקרה, והוא מתחיל כמובן בשיר הנפלא של שלום חנוך, ואני לא אקרא את הכל, אבל אתה מרגיש שאתה האיש הכי בודד בעולם. והשורה הראשונה של הספר, פרי איתי, זה בדידותו של הולך נגד הרוח מוכרת לי עד כאב. ואני חושב שמהרגע שעמדתי על דעתי והצטרפתי לחיים הפוליטיים, כמעט תמיד מצאתי את עצמי הולך נגד הרוח, אבל מצד שני גם, לא פעם ולא פעמיים, הצלחתי לעטות את כיוון הרוח. לפעמים נכשלתי, אבל היו מקרים שהצלחתי, והדברים האלה הם באים לזה ביטוי בספר. הספר הוא בדרך כלל פרק-פרק. אני קורא לו ספר מודולרי, כי הוא אף קרס, הוא כמעט 650 עמוד עם הרבה נספחים, ומצד שני, אתה יכול לקרוא מה שאתה רוצה. אם אתה רוצה לקרוא על מערכת הבריאות ועל הרפורמה בבריאות, אז תקרא רק על הבריאות. אתה רוצה לקרוא על ההסתדרות, תקרא על ההסתדרות. אתה רוצה לקרוא על מה אני חושב על מערכת החוק,
יש פרק, אז זהו שלטון החוק, ויש פרק על המשפט, וכולי וכולי, וכמובן יש את הפרקים המדיניים, שגם הם מודולריים, הגדר, עזה, ירושלים, לבנון, שבכל האירועים האלה נטלתי חלק, ושפעתי או ניסיתי להשפיע, אבל ליוויתי את האירועים שהיו מרכזיים בחיי מדינת ישראל, הייתי אומר, ב-40 השנים האחרונות, אני התחלתי את פעילותי הציבורית אי שם בשנות ה-70, ולמעשה לא סיימתי אותם עד היום, אבל אני יכול לומר שגם מחוץ למערכת עוד השפעתי, אבל הייתי קרוב ל-30 שנה חבר כנסת ושר, ותמיד ניסיתי להטביע חותם. בהקדמה אני מסביר את המוטיבציה. המוטיבציה היא להטביע חותם על מה שקורה בחברה הישראלית, מה שקורה למדינת ישראל, וזה מה שניסיתי לעשות, וזה מה שליווה אותי. ועשיתי את זה כל החיים, כל הזמן, כמעט ללא חשבון, לקחתי סיכונים פוליטיים גדולים, לא פעם ולא פעמיים, סיכונים האלה השתלמו, לעתים הם לא השתלמו, וכמעט תמיד שהתחלתי את המאבקים שלי, הייתי בודד. אני אקח את הפרק על ההסתדרות, שאני התחלתי במפלגת העבודה, לדבר על כך שההסתדרות היא ארגון מסואב, בוישביקי, מושחת, שפועל נגד האינטרסים של העובדים בישראל, והוא הסיבה המרכזית שבני עדות המזרח והפריפריה הם סלדו ממפאי, וחלק מהדור השני, השלישי והרביעי ממשיך, זה בגלל איך שהם תפסו בצדק את ההסתדרות מבחינתם, ואיך היא התנהלה מולם, והם את השנאה הזאת, את הסלידה הזאת, השליחו על מפאי ואחר כך על העבודה, ושאני חשבתי שבלי רפורמות גדולות בהסתדרות, וניתוקה ממפלגת העבודה והפיכתה לארגון עובדים, שארגון עובדים קלאסי, כפי שיש במערב אירופה, אין סיכוי למפלגת העבודה אפילו פוליטית, והייתי, גם אלה שתמכו בי, לא איזו לצאת נגד המנגנון הנורא הזה, חברים אמרו לי, חיים, שתגעת, באו אליי אנשים מההסתדרות, היו אומרים, שמים את ידם על ידי, למה לך, אתה בחור צעיר עם עתיד מזהיר, למה לך להסתבך? ואני אמרתי, אני לא באתי בשביל הסררה, אני באתי בשביל לשנות, וזה היה, הייתי, בהתחלה הייתי בודד, ולאט לאט זה קרה, ונאום הלויתנים, די מפורסם, אחרי הנאום הלויתנים, הרבה מאוד אנשים אמרו, חיים גמור פוליטית, אין לו שום סיכוי. ואז עשיתי עוד הרפתקה, והלכתי והתמודדתי בבחירות להסתדרות, שזה גם כן היה חצי טירוף לנסות לנצח את המנגנון הזה בבחירות דמוקרטיות, ואז זה קרה, ושזה קרה, הרפורמות בחוק ביטוח בריאות ממלכתי, ובהסתדרות וכו' וכו'. אבל הייתי בודד. אבל זה מה שאני. אני אקח דוגמה מהתחום המדיני. כשאני התחלתי לדבר על הגדר, הייתי אז חבר כנסת מן השורה, ב-2001 סירבתי להצטרף לממשלת שרון, לא ראיתי תוחלת, והתחלתי לפעול, הייתי בחוץ בוועדת חוץ וביטחון, והתחלתי לפעול, אני הייתי בדיחה. היו אומרים, חיים השתגע, כל היום גדר, בממשלה היו מרביצים דחקות עליי. סיפר לי רובי ריבלין, שהיה השר, שר התקשורת, הוא אמר לך, אם אתה לא יודע, כל הזמן עושים עליך דחקות. בראש ובראשונה, עושה, או מי שעושה את זה, זה שמעון פרס. והגדר, וכמעט כל הממסד הביטחוני, התנגד לגדר. בראש ובראשונה, בוגי יעלון, שהתנגד לה בכל תוקף, וראה בהקמת הגדר משום קנייה. ולאט לאט זה קרה, תוך עימותים חריפים, גם עם המפלגתי, ואחר כך עם אריאל שרון, עד ש... המציאות, וקצת אני שינינו את דעתו, אבל זה היה, זה שוב, זה היה הבדידות, הייתה הרבה בדידות בזה, וזה לא כיף. כל איש רוצה להיות נאה, ודאי פוליטיקאי. זה לא כיף שלא אוהבים אותך, שתוקפים אותך, בהסתדרות, במאבק בהסתדרות, שלחו בלשים לעקוב אחריי מכספי ההסתדרות, אנשים האחראים לכך עומדו לדין, הוציאו 600,000 שקל, באופן אירוני,
מתקציב השכונות כדי לשכור בלשים וכולי. זה לא כיף. אני מתאר את זה בהקדמה בפירוט. אבל אני לא באתי ליהנות בחיים הפוליטיים, אני באתי להגשים את מה שאני מאמין. ואם זה לא יוצא, אז נלך הביתה. תמיד חשבתי שאני אסתדר בחוץ, והאמת שעזב את החיים הפוליטיים, ברוך השם, עשיתי לביתי לא רע. והבדידות הזאת הייתה גם בנושא עזה. כשאני התחלתי לדבר על עזה, ב-1987, פרק מתואר, ב-1987 הייתי יורד לעזה, כמעט פעם בשבועיים, שלושה, נפגש עם חיילים, נפגש פלסטינים, אני לא אשכח מפגש אחד, שהייתי בבסיס בעזה, וישבתי עם הטבחים, היה כיף, טבחים רובם אז היו תומכי כהנה, ואמרתי להם, מה אתם אומרים, מה צריך לעשות פה? אמרו לי, חיים, בוא נברח מפה מהר, למה אין תקווה. וב-87, אני עולה על דוכן הכנסת ונועם שצריך לצאת מעזה. ויצחק רבין, שר הביטחון, עולה על הדוכן ורומס אותי וחותך אותי, ומה קרה לך? מאיפה אתה באת עם כל הדבר הזה? ונסעתי את הדבר הזה שנים רבות בעניין הזה, וכך גם פה הייתי בודד. עכשיו אני אגיד, בסוף אני אדבר על עניין המשפטי, אל תדאג יובל, אבל למשל את העניין המדיני. אני הייתי מאלה, אולי מהראשונים שדיברו על צעדים חד-צדדיים. כשאני דיברתי והתחלתי לדחוף את הגדר, מי היה נגד? לא רק הימין, כי הוא הבין שזה חלוקת ארץ ישראל, אלא גם בשמאל שאמרו צריך להיות, לעשות שלום ורק בדרכי שלום, והגדר היא גדר של אפרטהייד וכל מיני שטויות מהסוג הזה. היציאה מעזה? הביקורת הכי חריפה על המהלך של יציאה חדת מעזה, חטפתי מהשמאל. שאמרו צריך במסע ומתן, אמרת להם 100%, אבל אם אין פרטנר, אני לא אתן לאויב לקבוע את גורלי. ושלא ניסיתי, אני ניסיתי מאוד. מאוד ניסיתי. אבל באו פלסטינים, אמרו לי, חיים, לא יעזור. שבתי עם צמרת ההנהגה הפלסטינית, והם אמרו לי, מה שרוצה שרון זה עזה פרסט, אז הלאסט. הם לא הסכימו. הם חשבו שאחרי זה לא יקרה כלום. היה לי דין ודברים איתם. ואז האלטרנטיבה הייתה להישאר בעזה, או לחכות שהפלסטינים יהיו לו בטובם ללכת למסע ומתן. ואמרתי לך, ידידי יוסי ביילין, אמרתי, יוסי ביילין, למה אתה תוקף אותי? האופציה שלי זה ללכת עם שרון, שמיישמת דבר שעבדתי עליו, הגיתי אותו, כתבתי עליו, או מצד שני לחכות עד שאתה תהיה ראש ממשלה. אלה האופציות, כי שרון לא רוצה לדבר על הגדה עכשיו. ואז אני מתאר בספר על הפרק של עזה את כל ההשתלשלות בעזה, אבל הייתי בודד, ונהייתי רוב, ובגדר נהייתי רוב, ובהסתדרות נהייתי רוב, תכף אני אגיע לאיפה שלא נהייתי רוב. אבל בדברים האלה המאבק הוא סוג של החלטה נחושה שאתה לא עושה חשבון לכלום. ואתה עומד ונאבק ומקווה לטוב, אבל יש בזה סיכונים גדולים. תיארתי מה קרה אחרי ההסתדרות, ממש הייתי, באו אנשים, אמרו לי, אתה משוגע, היית הכוכב של ממשלת רבין, רבין לא זז בלעדיי, כמעט כל יום בלילה היינו נפגשים ומדברים. וקמתי והתפטרתי, ככה התחייבתי לבוחר. ועשינו את החוק דרך יותי יושב ראש הסתדרות. וכך כמעט בכל תחום, כשהתחלתי לדבר על דברים, כשהתחלתי לדבר על היציאה מלבנון, 20% מהציבור תמכו. ועצם הצעדים החד צדדיים שאני תומך בהם גם היום, כי אסור לתת לאויב לקבוע את גורלנו. כי אם אני פלסטיני, אני מחכה. בסוף, וכבר הסוף הוא קרוב, הם יוותרו על מדינה, יהיה one person, one vote, ואז לא תהיה מדינת יהודים. ואני לא מתעניין מה הפלסטיני, אני בעד שיהיה טוב לכל בן אדם. אבל קודם כל אני דואג שתהיה פה מדינת יהודים, שיש בה רוב יהודי מוצק, ואני שנים כבר מציע גם פה לעשות חד צדדי, אני יחד עם אהוד אולמרט היה זה שדחף, אבל בבחירות 2000 ו...
שש, הוא בא עם תוכנית ההתכנסות. מה הייתה תוכנית ההתכנסות? זה לעזוב מה שעשינו בעזה, רק בלי לשנות תאחות הצבא, ומצד שני, לספח את גושי ההתאספות של 4-5% עם 300 אלף אזרחים, ולא להגיע לסוג של מדינת אפרטהייד. כלומר, גם הגישה הזאת, מאיפה היא באה, הייתה לצנינים בעיני השמאל. זאת אומרת, הייתי, הותקפתי על ידי השמאל והותקפתי על ידי הימין, אבל אני דבקתי בדרכי, וכל הדברים האלה מסופרים בספר. יש פרק שמתאר גם פוליטיקה, מה צריכה, איך השמאל, למה השמאל והמרכז איבד את החרדים. צריך לזכור, ב-1992 עשינו מעשה, אני בבלי צניעות, הייתי אחראי לו, חיברנו את ש"ס עם שולמית אלוני. ואחר כך גם להסתדרות חיברתי את ש"ס עם שולמית אלוני, ש"ס ומרץ. הלכנו יחד, והוכחנו שאפשר לעשות את זה. ואם היינו שומרים על זה, המרכז שמאל היה בשלטון, ולא שדחפנו את החרדים להיות חלק בלתי נפרד מהימין, אפילו הימין הקיצוני. אז יש פרק שמתאר גם את כל ההתשלשלות עם החרדים, יש גם פרקים אישיים כמו מאיפה באתי וכולי, שאבנר קצת נגע בהם, אבל גם הלילה האחרון, שהייתי אדם האחרון שלמעשה ניהל שיחה רצינית עם יצחק רבין לפני שירד להפגנה, אז הלילה בו נרצח רבין, יש פרק ביקורתי מאוד מאוד, ששוב, הייתי נגד הרוב, וזה של גלעד שליט, שאני הייתי השר בממשלה, והתנגדתי בכל תוקף לעסקה. אני חשבתי שזה, הייתי אומר, אמרתי להם בממשלה, אמרתי להם, העסקה הזאת היא גלעד שליט תמורת איקס אנשים שירצחו, רק אנחנו לא יודעים מי הם, וזה לא מוסרי. והייתי נגד כל הפסיכוזה, כולה. ואני אחר כך קרה מה שקרה, ואני נותן בספר את כל השמות של אלה שנרצחו כתוצאה על ידי משוחררי עסקת גלעד שליט. שוב, הייתי פה, ודאי נגד השמאל וכו'. והצגתי את העמדה הזאת, וזה היה עמדה של בודדים, ודאי מהמחנה שלי. כלומר, יש, אפילו על קנאביס יש שם איזו פסקה קטנה, שפרק קטן של 3-4 עמודים, שאני כבר שנים מדבר על לגליזציה מוחלטת של קנאביס, שזה הדבר יביא להקטנת הצריכה, כפי שהוכח בהרבה מקומות בעולם, אבל גם אפילו זה ישנו, וזה מסיים, הספר מסתיים בלא רק מה היה, אלא השתדלתי להגיד מה היה, ומה צריך לעשות עכשיו, והספר מסתיים בפרק של צריך, של מה שקרוי, להציל את מדינת היהודים. זה המסיים שמדינתי מדינת היהודים בסכנה, כי יום יבוא, והוא לא רחוק, ואני יודע שמתעלמים מהפיל בחדר, והפלסטינים יודיעו לנו, תודה רבה, לא רוצים מדינה עצמאית, אנחנו רוצים one person, one vote, ועם זה יהיה קשה מאוד להתמודד, ואני מדבר עם לא מעט מיורשיו הפוטנציאליים של אבו מאזן, והם אומרים, זה מה שאנחנו נעשה. אנחנו לא נהיה האנשים היחידים ביקום שכבר 50 וכמה שנים ללא זכויות אזרח. אני מתאר את זה ואני מתאר את הקונספציה שיש, ובזה אני פחות או יותר מסיים את הספר, אבל יש שם לא מעט פרקים. יש שם מסמכים מסמכים שאין בידי אף אחד, והם מסמכים שפעם ראשונה מופיעים בספר. אני יחד עם רבין אמר לי, אני אמרתי לרבין, יותר נכון, לבנות מסלול מקביל לאוסלו, ובנינו מסלול מקביל לאוסלו, והיו חילופי מסמכים דרך אחמד טיבי עם, עם אבו מאזן, ולמעשה, אני לא ידעתי שיש אוסלו, אבל רבין השתמש בי כמסלול מקביל לאוסלו, אם שם יקרה משהו, ובספר אני חושף בין היתר את כל המסמכים שאין בידי אף אחד, ומזלי, אני הגשתי כמובן את הספר לצנזורה, והם הופיעו שם, צנזורה לא עשתה כלום, לא ביקשה שאני אעביר את זה לגנזך המדינה וכדומה, אז עכשיו הם מופיעים בספר, וגם זה למי שרוצה לדעת את תולדות, את התולדות המסע ומתן באמת, ומה היה באמת באוסלו,
אז גם זה מופיע, ואפילו פה אני מנסה להוכיח, ואני מוכיח, בניגוד לזה, שמה שקרה, אוסלו הצליח, מה שקרה, נטישה מאוסלו, היא לא הצליחה, שנתיים, שלוש האחרונות של אוסלו, הסכם אוסלו, סוף שנות ה-90, לא היה טרור. הטרור התחיל, היו שני אנשים שגרמו לכך, אחד זה ביבי, אבל הוא לא עשה את הנזק הבלתי הפיך, אחר כך ברק שרצה ללכת לקמפ דיוויד, והזהרתי אותו שיהיה אסון, והוא חזר מקמפ דיוויד, והודיע שאין, לא מצאתי פרטנר, ומאז התדרדר. האינתיפאדה קרתה כתוצאה מכך שאוסלו, שלא המשיכו את אוסלו, ולא כי אוסלו עצמו נכשל, גם זאת גישה שאתם לא תשמעו בהרבה מקומות, ואני מוכיח את זה עם מספרים, עם מספרי נפגעי טרור, עם מסמכים שגם פה נדמה לי שהם מתפרסמים בפעם הראשונה. ומפה אני אגיע למקום שנכשלתי, ונכשלתי בגדול, וזה כל המערכת המשפטית. רק שיהיה סדר, אני ב-2006, כשקדימה ניצחה, אני הייתי מאוד קרוב, עדיין חבר של אהוד אולמרט, אהוד הציע לי להיות שר אוצר. אני אמרתי לו, אני רוצה להיות שר משפטים. אמר לי, חיים, למה? אמרתי לו, זה מה שאני רוצה לעשות, אני חושב שצריך לעשות מהפכה במערכת הזאת, תכף אני אסביר קצת למה, ואני מבקש להיות שר משפטים. ובאתי עם משנה סדורה, זה לא שכמו שמנסים להעליל עליי, הייתה לך משפט, עכשיו אתה רוצה לעשות ונדטה. לא, מי שעשה את הוונדטה זה אלה שרצו למנוע ממני, ועשו סיכול ממוקד, זה אלה זה אלה שפחדו מהמהפכה וראו שאני עושה, כל יום עשיתי שינוי במקום, כל יום. ואני מציע לכם לקרוא את הפרק המשפט, ולראות איך צעד אחרי צעד נתפר תיק מהחקירה הראשונה, דרך הסתרת העדויות, הרי הסתירו בזדון עדויות, שאם היה לי אותם מעולם לא היה משפט, וגם זה מוכח בספר, וגם אחרי, באים, עשו, שלוש ועדות חקירה עשו, כל אחת מהם, השופט ברנר קבע הייתה רשלנות רבתי, השופט ורדיזייל אמר שיש רשלנות שמעלה חשש לזדון, ולינדרשטראוס, מבקר המדינה, אמר שהיה רשלנות ממשית. והשופטת, הפרקליטה שהתגלתה כמושחתת וריאנית, רות דוד, אמרה זה שהסתרנו, זה שחיים רמון לא קיבל את החומרים, זה זווה, אני מצטט. עכשיו, במדינה מתוקנת, כשנאמרים דברים מהסוג הזה, הפרקליטות יוזמת את ביטולתי. כמובן שלא עלה על דעתם. עכשיו, השופטים כתבו שאם היה לי את החומר הזה, הכל היה נראה אחרת. אני לא רוצה להיכנס ולהעלות. בפסק הדין באמת המופרך, שאף משפטן לא תמך בו, נעשו דברים, אין משפטית ואין מבחינת ראיות. אני רק אגע באחד, כי אני רוצה ללכת לתכנים ממש, של מה אני חושב על מהפכת, מה אני חושב על מערכת אכיפת החוק. כולכם משוכנעים שבנשיקה עם החיילת אני דחפתי את הלשון. אין בן אדם בישראל שלא חושב כך. באה המתלוננת ומעידה בבית המשפט. זה היה, אני עכשיו מצטט, זה היה 1-2, הרגשתי את הלשון על השפתיים, נרתנו וזה זה הסתיים. אפילו היא לא אמרה שזה היה. השופטים בבית המשפט, ועדות המתלוננת היא הדבר המוחלט, אמרו, דחף את לשונו. זה לא הדבר המופרך היחיד. עכשיו, שלא יהיה הבנות, אני חושב שעשיתי מעשה לא ראוי מבחינה ציבורית, אני חושב שעשיתי דבר לא נכון, שאני באמת התנצלתי עליו כל מה שאתם רוצים, וזה באמת ככה, אני הרגשתי רע מאוד, כי זה היה לא ראוי. אבל בין המעשה שעשיתי, שהוא היה לא ראוי מבחינה ציבורית, ובין משפט פלילי לא היה כהוא זה. אפילו היועץ המשפטי דאז, מני מזוז אמר, אם הוא רק היה מתנצל, אז המשפט לא היה מתקיים. אתם שמעתם על עבירה פלילית
שמתבטלת כתוצאה מזה שזה שחשוד בה מתנצל? חוץ מזה שהוא כמובן שיקר כרגלו, אני התנצלתי בפעם הראשונה, בפעם הראשונה שנחקרתי, ואמרו לי, היא אמרה שהיא לא הסכימה, אמרתי מיד, זה מופיע בפרוטוקול, שאני מתנצל. אחר כך היה עימות וידאו ביני ובינה, ואני אמרתי לה, תראי, אני לא ידעתי, אם פגעתי בך, אני מבקש סליחה, לא ידעתי שלא הסכמת, חשבתי זה היה בהסכמה, ואתם כמובן יודעים, גם השופטים לא אמרו שהייתה לי כוונה, שידעתי, אני אכנס לכל המבנה המשפטי. וזה, אבל מה? אני תמיד אמרתי, גם הייתי מביא וידאו לבית המשפט, זה לא היה עוזר, כי הם הבינו שאם אני אשאר, תהיה מהפכה, והמהפכה הזאת מופיעה בספר, בסוף הפרק זהו שלטון החוק, מופיעים 22 סעיפים ששר משפטים ראוי לשמו, שמייצג את המדינה ומייצג את שלטון החוק, במובן האמיתי של המדינה, צריך לאמץ. רוב הצעדים שאני מציע היו קיימים במדינת ישראל עד המהפכה המשטרית של אהרון ברק. עד 1993 זה למעשה סוג של להחזיר עטרה ליושנה. ואני חושב שבית המשפט ומערכת המשפט שהייתה בראשות ענקים, כמו לנדאו וכמו אגרנט וכמו שמגר וכמו אילון וישלחו לי אלה ואחרים, הייתה מערכת משפט שזכתה לאמון גדול מאוד של הציבור, ולא כמו היום שאין בה אמון. השופט פרנקפורטר אמר שאין למערכת המשפט או מערכת אכיפת החוק שום דבר חוץ מי, אין לה חרב, אין לה ארנק ואין לה חרב, ויש לה רק את אמון הציבור. המערכת הזאת איבדה את אמון הציבור בצדק. ועכשיו אני אנסה באמת בקיצור, כי אבנר, כמה זמן נשאר לי? אבנר? 10 דקות. כמה זמן? 10 דקות. 10 דקות, זה 10 דקות טובות בשביל להסביר. אז אם אתם לא יודעים, ב-1993 הייתה מהפכה משטרית שבמדינת ישראל, איך אמר פרופסור פוזנר על אהרון ברק, שהוא פירט משפטי, ואני מסכים איתו, המערכת המשפט, מערכת שדדה את הדמוקרטיה מידי הציבור. ב-1993 החליט אהרון ברק, בפסק דין המפורסם, פסק דין פנחסי דרעי, בג"ץ פנחסי דרעי, הוא החליט קודם כל שראש הממשלה הוא לא סביר, והוא קובע מי זה ראש הממשלה סביר, וראש הממשלה הסביר זה לא רבין, שהיה אז ראש הממשלה, אלא ראש הממשלה שהוא ברא על פי השקפתו, ועל פי ערכיו. והוא בא ואמר, בניגוד לחוק, בניגוד לתקדים אבוחצירא, שעצם הגשת כתב אישום נגד שר, מחייבת אותו להתפטר. הוא קבע הלכה שאין חזקת חפות, והוא נתן כוח בידי פקיד לקבוע מי יהיה שר בישראל. למה? כי ככה, כי זה הערכים שלו, לא מה שהכנסת החליטה, לא מה שהחוק החליט, חוק יסוד הממשלה. הוא החליט עוד דבר, שלרבין גם אין זכות להתגונן, זאת אומרת למערכת המשפטית אין זכות להתגונן, את זה הוא כתב באוביטור שהפך להיות עניין מרכזי, הוא קבע אין. בניגוד לוועדת אגרנט מ-1961, שבה קבעו מה תפקידו של היועץ המשפטי, שבן גוריון שאל את האוזנר, אז היועץ המשפטי, האם אתה חושב שעמדתך מחייבת את הממשלה? הוא נפגע ואמר שזה עלילה. הוא יועץ לממשלה, הממשלה רשאית, לא לקבל את עמדתו. זו הייתה ועדת אגרנט של 1961, אחרי דיון, שהומצא אחרי דיון בממשלת בן גוריון ב-61. ובמחי אחד, בניגוד לכל חוק, החליט דבר תקדימי שהיועץ המשפטי הוא זה שמייצג באופן בלעדי וקובע מה החוק. והממשלה לא יכולה להתגונן. מקום, יש פסק דין של
השופט שטיין, שופט מעולה, שבא ומתאר את זה, והוא מצטט את הפילוסוף ג'ון סטיוארט מיל, שאומר שזה שלא נותנים לאדם להתגונן, לא רק פוגע בצדק, אלא הוא פוגע בסדרי עולם. ומאז רק הלך והידרדר. ב-1995 החליט אהרון ברק על הפכה חוקתית, אז עבדכם הנאמן, זה מופיע בספר, היה לדעת אוריאל לין, שהוא כתב לי בהקדשה, שבלעדיך זה לא היה קורה. אני הייתי המוח הפוליטי מוחר הקלעים שדחף לחקיקת חוקי יסוד, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק חופש העיסוק. היו שני חוקי יסוד שעברו, והייתה הבטחה מפורשת לכנסת, שזה לא משנה את מעמדו של בית המשפט העליון, אוריאל לין התחייב בכך. וב-1995 החליט אהרון ברק שחוקי היסוד הם מעל חוקי הכנסת. כשאני באתי לאהרון ברק כשר משפטי, אמרתי לו, אין בעיה, אני מוכן לקבל שיש חוקי יסוד והם מעל חוקי הכנסת. בואו נחוקק את זה. והצעתי חוק יסוד חקיקה שיש, שבית המשפט העליון יכול לבטל חוקים, ויש בכנסת פסקת התגברות. ואמרנו ברוב של 65, למרות שחוקי היסוד האלה התקבלו אחד ב-20 משהו, והשני חוק כבוד האדם וחירותו כי התקבל ב-32. אבל הוא רצה 70. אבל אמרתי לו, אהרן ברק, אדוני הנשיא, היום לפי פסיקה שלך, מ-1996, הכנסת יכולה ברוב רגיל, גם היום דרך אגב יכולה ברוב רגיל, לבטל פסק דין של בית משפט העליון, והיא עשתה את זה באישור של בית המשפט העליון, בפסק דין של יבוא חזיר. הכנסת חוקקה פסקת התגברות על פסק דין שמתיר, בית המשפט העליון התיר להביא פסק חזיר, בית המשפט העליון, הכנסת חוקקה חוק ב-61 שאסור, ואהרון ברק כתב שמותר לכנסת מפתעמים פוליטיים וחברתיים לחוקק חוק פסקת התגברות, זה אהרון ברק, פסק דין מ-1996, אחרי המהפכה החוקתית. אבל חולשת המערכת הפוליטית, ההתבטלות שלה, הפחד שלה גרם לכרסום, ואז בוטלה זכות העמידה. אני זוכר שהייתי סטודנט למשפטים, אחד המבחנים הכי קשים היה לקבוע מתי יש זכות עמידה. היום זכות העמידה היא לכל מי שרוצה. איך תראה את זה? חשין, מישהו קורא משהו בעיתון, ובמונית הוא לוקח את העיתון, כותב את גזרה, והוא עושה את זה בשפה הרבה יותר יפה, הוא כותב את הבגץ ועולה ירושלים, ועניינו נדון. אחר כך המציאו את הסבירות שהיא ברמות בלתי סבירה, ומידתיות, ואמון הציבור, ולמעשה הפכו את בית המשפט העליון להרכאת עירור על הדמוקרטיה. ומי שבא ואומר שבית המשפט העליון רק פסל 15-17 חוקים, איננו יודע מה הוא סך, כי כל המערכת התיישרה. כל פעם שהייתי שר והייתי מסס, אומרים זה ייפסל לבגץ, אמרתי על סמך מה זה ייפסל. הנה הפסיקות האלה, וזה לא הגיע לבגץ, אני יכול לתת עשרות ומאות דוגמאות. ולמעשה ניתה לכוח הפוליטי, ופה אני יכול לצטט את יאיר לפיד של 2014, שהוא אמר שהפקידות ובית המשפט העליון של ברק וממשיכיו השתלטו השתלטות עוינת על דמוקרטיה, ומסתכלים על זה, על הפוליטיקאים כאנשים לא מוכשרים ורובם מושחתים, ולכן הם לקחו את השלטון מידי מי שהשלטון בחר בו. אני היה לי ויכוחים עם פקידים שהיו אומרים לי, מה אתה רוצה שהשר הזה והזה יחליט? אמרתי, תגיד, אתה לא שומע שאתה מדבר? השר הזה והזה נבחר על ידי העם, מי בחר אותך? וכל זה אוליגרכיה שאי אפשר להחליף אותה. כי הנבחרים באופן נורמלי, כל 3 השנים, בשנתיים האחרונות זה לא קרה, עומדים לבחירה ורובם מתחלפים.
אבל גם התחילה שיטה שאני, יש פרק מצמרר שאני מספר על מה קרה לכל מי שרצה לעשות שינויים. המערכת הזאת לא מחליטה ולא פותחת בהליכים לפי המעשה שעשה אדם, אלא קובעת האם אתה לנו או לצרנו. ואני נותן פה, אמר לי היום חבר שבקי בהכל, אומר לי, תאמין לי, הרקת אותי, אתמול התחלתי לקרוא, הגעתי לפרק הזה, זה היה כמו בוקס בבטן. אני נותן שורה ארוכה של אנשים, זה לא יכול להיות מקרי. אבל למה אני אקח, למה אני אגיד שזה כך? מי אמר שתופרים תיקים בישראל? מני מזוז, שהוא נכנס תפקידו, הוא בא ואמר, מצאתי מדיניות של סימון מטרות וגיוס עמדות. מה זה סימון מטרות? תפירת תיקים. מה זה גיוס עמדות? שמשתיקים כל מי שנגד. ואחר כך, יש לי עודד שתופרים תיקים. מנדלבליט, ב-2015, מזכיר הממשלה אמר שתופרים לו תיק כדי שהוא לא יהיה מזכיר הממשלה, וכתב את כל הדברים בבגץ. הבעיה עם האנשים האלה, כשמגיעים לתפקיד, אחרי זמן קצר המערכת חונקתם ומצטרפים לתופרי התיקים. אבל אומר, הפרק הזה הוא מצמרר. המשפט הוא דוגמה פרטית שאני מוכיח איך עושים את זה, ואני נותן קטע איך רפול ונאמן וריבלין ושואה וקהלני ואנשים ודרור חוטר ישי ומה קרה לאלה של מהמכון לרפואה משפטית, איך רצו לחסל אותם, וכולי וכולי, זה לא רק פוליטיקאים. ומצד שני, יש מישהו שמוגנים. וכשאני בא, והפרק האחרון בתוך זהו שלטון החוק, אני מסביר את הרפורמות שעשיתי, שחלקם הצלחתי, ואיך קרה. ועדה למינוי שופטים, אני באתי, לא אין פרוטוקולים, המקום היחיד שאין פרוטוקולים. ועד היום יש תמציות של פרוטוקולים. ונפוטיזם. וצביעות ומוסר כפול על כל צעד ושעל. אני רק נותן לכם את הטעמים. כל זה מוכח במסמכים, בעדויות. שום דבר, זה לא שיש נפוטיזם, נותן את כל הכמויות של הנפוטיזם. שאני מתאר איך מתמנים שופטים בישראל, בחשיכה, מקימים ועדות שאף אחד לא יודע מה קורה שם, ולא מספרים לציבור, וצריך מאבק בשביל זה. ובסוף, אני בא ואומר שיש, ואני מתאר את העניין עם ביבי. הרי אני, בעיני הרבה מאוד אנשים קוראים לי ביביסט. אוי ואבוי לביבי אם אני ביביסט. אני חושב שאת המאמרים הכי חריפים נגדו בנושא הקורונה אני כתבתי. אבל בישראל אני רוצה לקבוע שזכויות עצירים, נאשמים, עדים, נרמסות יום יום. ורובם הם לא קוראים להם האזרח נתניהו. רובם הם אזרחים מן השורה. תראו איך מנדלבליט התלונן באותה הקלטה שיש לו רישום במשטרה. אתם יודעים כמה אנשים יש רישום פלילי במשטרה? כרגע, אם מה שקרה בקורונה, היה מיליון, עכשיו יש 1,200,000. 1,200,000. אז אני אגיד חלקם עם עבירות לא משמעותיות. אבל יש משמעות לרישום במשטרה. אתה לא תקבל ויזה לארצות הברית אם יש לך רישום במשטרה, לדוגמה. יש מקומות שלא יכול להתקבל לעבודה. ואני בהחלט חושב שזכויותיו של נתניהו כאזרח נרמסו, רק היום התגלה, או לפני כמה ימים, שחקירה נגדו התחילה ללא קבלת אישור בכתב של היועץ המשפטי בניגוד לחוק. לפני שבועיים, בית המשפט קבע שצריך לתקן את כתב האישום, בכל מה שקשור למה שקרוי שוחד, שתכף אני אגיד את כמה מילים. זה לא יאומן. ישבו ראשי הפרקליטות, האנשים הכי מבריקים, במשפטנים הכי מבריקים,
ומוציאים תחת ידם כתב אישום לקוי. ואף אחד לא תקראו על זה, לא תשמעו על זה. בסוף אני אגיד משהו פוליטי. למה זה קורה? והחקירה הזאת לא, לא מעט עם זוהמה. אני חושב שבתיק אלה ובתיק 4,000 בנושא של ביומה והפרת אמונים, יש לביבי בעיה קשה להתמודד עם הראיות. אבל שוחד, מתת כשוחד, זה מרסק את כל מערכת היחסים בין מערכת פוליטית לעיתונאים למולים. אני אתן רק דוגמה אחת. נתניהו ב-2015 עומד על דוכן הכנסת, ומסביר שהוא מוביל את עם ישראל לבחירות כי פגעו בעיתון ישראל היום. זה לא נכון, הולך לבחירות בגלל זה, אבל זה מה שהוא אמר. וכולם יודעים שישראל היום נתן עיתונות מפרגנת ברמות הכי גבוהות לביבי, והוא באופן גלוי, לא עדי מדינה, אומר אני הולך לבחירות כי פוגעים בעיתון שעושה לי טוב. אף אחד לא בא ואמר לו, אדוני, זה שוחד. אתה נתת להם רגולציה והם נותנים לך סיקור הוגן. דרך אגב, לא מאוחר. עבירת שוחד, נדמה לי, 7 שנים, לא עברו 7 שנים, היא עוד לא השתנה. ואני יכול להביא אכיפה ברנית בתחום הזה מניסיוני האישי של עשרות, אם לא מאות. למחרת, תן עוד דוגמה קלה, חקרו את איתן קבל. בא נציג של ישראל היום לאיתן קבל, הוא סיפר את זה למשטרה, והציע לו להוריד את החוק, ואם הוא יוריד את החוק, הוא יהיה מלך בישראל היום. זה הצעת שוחד, לא? זה משהו דומה לנוני מוזס. אף אחד לא חכה, זה היה עכשיו, אף אחד לא בא וחשב להעמיד לדין את מי שהציע. אני יכול לתת אין סוף דוגמאות איך מולים ישבו בוועדות כנסת ועשו ודיברו ואפילו לובי ונתנו סיקור הוגן. אבל אני אלך להכי פשוט. אתה נותן סקופ לעיתונאי והעיתונאי חייב לך ומרומם את שמך. זה טיב היחסים. אני משתמש בנכס. מה זה אם אני מדליף לו? אני מדליף לו, אני לכאורה, לא לכאורה, אני עובר עבירה על החוק, אבל יש לי חסינות. אני נותן לו משהו שהוא נכס שלטוני, ואני נותן את זה שלא כדין לעיתונאי, הוא מפרסם את זה, והוא גם גומל לי. זה מעשה של יום יום של כל עיתונאי. הצדיקים הגדולים שהם דוברי הפרקליטות בעיניי, כל היום מקבלים סקופים מהפרקליטות, וגומלים להם בהדרת שמם, והתקפה של כל מי שמתקיף אותם. ולכן אני חשבתי שזה לא ראוי. עכשיו, למה זה קורה? זה לא התחיל. למה זה התחיל בשנים האלה? זה התחיל כאשר הימין עלה לשלטון. והשמאל בישראל התייאש מלשכנע את העם, התייאש מלבוא ולהגיע לשלטון באופן דמוקרטי, ואז הוא מנסה לשלוט יחד עם הפקידות ועם מערכת אכיפת החוק ושלוחותיה, כי הם מייצגים אותו. הם מייצגים אותו, הם עוזרים לו, ופרופסור מאוטר כתב ספר שלם על זה, שהוא מורה מתי כל זה התחיל. כשהליכוד הגיע לשלטון הוא ביסר סט עם המהפכה של אהרון ברק. והנורמות של בית המשפט ושל האנשים האלה, הם נורמות שאומרות אנחנו, למרות שאין לנו רוב, ולמרות שאחרים יש להם רוב, אנחנו נעוות את הדמוקרטיה, כי הם, עכשיו אני אגיד דבר חמור, כי אני נמצא בחברה הזאת, כי הם חושבים שאלה שמצביעים מעד ביבי, הם לא ראויים. הם אנשים לא ראויים. ומה זה ההפגנות שמתנהלות? למה אני קורא להם, לא במובן שביבי קורא להם אנרכיסטים? אני אסביר. להפגין מותר. דרך אגב, כל הפגנה שהיא חוקית, היא מותרת, מותר להפגין הכל, על הכל. אין לי חושב שההפגנה הוא בעיניי קדוש.
אני לא בטוח שבמאגפה הוא קדוש, אבל הוא קדוש. למה? תראו מה קרה. שלוש פעמים הלכו לבחירות. כל העניינים של שוחד, מרמה והפרת אמונים היו ידועים לציבור שבחר. והציבור שבחר בא ואמר, למרות שוחד, מרמה והפרת אמונים, אנחנו מעדיפים נאשם כזה, ראש הממשלה נאשם על פני ראש הממשלה, על פני ראש הממשלה שהוא ישר והגון, אבל אנחנו לא רוצים אותו, אנחנו רוצים את זה. זה היה הרצון הדמוקרטי ש 2.2 מיליון בני אדם שהלכו לבחירות שלישיות. 2.2. תכבדו את רצונם. אבל אין לכם כבוד אליהם, אתם מתנסים עליהם. ואחר כך הלכו לכנסת. ו-72 חברי כנסת, כנסת ישראל, קבע שנתניהו יהיה ראש ממשלה, על פי החוק. ואחד אחר כך הלכו בית המשפט. ובית המשפט קבע ב-11 נגד 0, יש לי גם מה להגיד על פסק הדין הזה, שראש ממשלה יכול לכהן עם כתבי אישום. אני הייתי ב-2001 שחוקקו את החוק. והיה דיון סופר רציני, האם ראש ממשלה, מתי ראש ממשלה שנאשם בפלילים, לא יכול להמשיך לכהן. והיה רוב גדול מחברי הכנסת שהצביעו בעד החוק הזה, רוב סיעת מרץ הצביע בעד זה. יוסי שריד ואחרים. מלי אפילו זהבה גלון, לא מלי, זהבה גלון. זה לא שלא לקחנו תיאורטי, ידענו, אבל אמרנו, יש בחירה של העם, ויש מערכת משפט. אז היה כמעט קונסנזוס שעצם הגשת כתב האישום על ידי פקיד לא פוסל את אדם להיות ראש הממשלה. אחר כך היה דיון האם זה תקין שבית משפט בערכאה נמוכה יפסול, שמרשיע יפסול ראש הממשלה. פה כבר היו חילוקי דעות, אבל היה רוב שקבע לא. ורק רק בית משפט בערכאה סופית יגבר על רצונה. וזה החוק. אבל החוק לא מזה, שלטון החוק הוא טוב רק שהוא מוצא חן ביניהם. כלומר, אותם אנשים חושבים שרצונם עול גובר על רצון העם, רצון הכנסת, ואפילו רצון הבגץ. למה אתם מפגינים מול בלפור? תלכו, תשכנעו את העם. תלכו, תסבירו לו שהוא טועה, שאסור שזה יקרה, שזה באמת לא בסדר. אפילו כבר הולכים לבחירות, במקום ללכת אל העם לשכנע שביבי לא יבחר שנית, הם ממשיכים להפגין מול ביבי. בפסיכוזה של שנאה שקשה להבין אותה. ואני רחוק, אני אף פעם לא הצבעתי לביבי, אף פעם לא קיינתי בממשלה בראשותו, לא במקרה. ויש לי, אבל אני דואג, שאומרים לי, אתה ביביסט, אתה דואג? אני אמרתי, אני לא דואג לביבי, אני דואג לכל אחד מכם. כי כל אחד יכול להסתבך במדינת ישראל, ולהגיע למערכות האלה. ושתבינו מה שקורה לנשמים ונחקרים, תקראו, זה דבר מזעזע. סיפר לי אמיר קמיר, שעכשיו הוחלט לא להגיש נגדו כתב אישום בנושא בזק. האיש שנעצר, לא נחקר כל תקופת מעצרו, עכשיו שלא התחילו להגיש נגדו, כמעט אף עיתונאי, אף עיתון לא רצה לפרסם את זה שלא הגישו נגדו כתב אישום. רק בזכות קשריו עם עיתונות, עם עיתונאים, כי הוא היה עיתונאי, עם עורכי עיתונים, הוא הצליח להביא. ובספר אני אומר, כאשר מתחיל נגדך חקירה או פרסום, אתה בכותרות הראשיות, זה יכול לקחת שנתיים, שלוש. אם זה נסגר, אז בקושי אתה מפרסמים את זה ליד מודעות האבל, ולא במקרה, כי אתה אולי חי, אבל אתה יותר מת מזה. ולכן מה שצריך זה לעשות את המהפכה הזאת. בעיה שאין אף אחד שבאמת רוצה לעשות אותה, ואף אחד, אין מספיק ציבור, כי יש פסיכוזה, כל מערכות הבחירות, אתה בעד ביבי, נגד ביבי. כשאני גומר לדבר ואני משכנע בנושאים האלה, אז אומרים לי, טוב, אם תרוץ, אתה תהיה בעד ביבי או נגד ביבי, ואז אני מבין שאין קשב לשום דבר, אין דו שיח לשום דבר, זה רק ביבי או נגד ביבי. ולכן אני מעריך, אם תרצו בסוף אני הזה, שהבחירות הקרובות, לדעתי, נתניהו לא ייבחר, ואולי המערכת תחזור לשפיות, שתדון על נושאים ערכיים, ולא תופעות משונות, שאנשי שמאל מובהקים, מצביעים לגדעון סער, הימני קיצוני, כי הוא נראה אחד שיכול להביא לקץ שלטונו של ביבי. תודה. תודה חיים.
אנחנו עוברים למגיב הראשי שלנו, לאורך השנים האחרונות הוא הפך להיות לכל המצפון של החלשים מול המערכת המשפטית. לאחרונה גם הוא התכתב או התווכח עם מר רמון מעל גבי העיתונים, כך שהוא בהחלט המגיב הראוי לאירוע הזה. פרופסור יובל אלבשן מהקריה האקדמית אונו, בבקשה. תודה אבנר, תודה חיים. אני דווקא אני אקצר, כי אנחנו הרחנו ואני כן רוצה לתת לסטודנטים. אני הייתי דווקא שמח לשאול אותך, חיים. קודם כל יש פה, אני חייב להגיד, יש פה שני פרקים שבעיניי באמת כל משפטן צריך לקרוא, שזה הפרק הזה הוא שלטון החוק ופרק המשפט. ואני שותף אגב ללא מעט מהדעות שלך, ועוד דבר שצריכים להעמיד לתיקון, זה, אתה בעצם אמרת את זה, אז אולי אני חוזר על עצמי סתם, הביקורת שלך, ואני שמעתי אותה באוזניי, שמעת אותה באוזניי עוד לפני, הייתה הרבה לפני שהגעת להיות במשרד המשפטים. אבל פה אני רק רוצה להעיר לך הערה, שמה שאני רואה, זה שהעם, דווקא בחירת העם, היא עוד שוב ושוב חוזרת למקום שלא רוצים לפגוע בפרקליטות. זאת אומרת, אי אפשר לומר מי שמכם ומי אתם, כשיש ציבור גדול בעם, שמה שהוא רוצה זה להגן על הפרקליטות, ואם תשאל אותי, הקטן, זה נובע גם מאיכות הפוליטיקאים שיש לנו בימים האלה. תקופה ארוכה. אז כן, יש פה איזשהו מעגל קסמים, חיים, זה לא כזה פשוט, כי יש קבוצות שלמות שעולות, כמו שר המשפטים הנוכחי, עם הטיקט של להגן על הפרקליטות, והן מקבלות גם אין קולות, ואין קולות קשרים. אבל רציתי בעצם, האמת, אני אבקש ממך, במקום שאני אתאר, שני דברים שדיברת, כי יש פה לא מעט סטודנטים שלנו, שני דברים מהעת האחרונה. ואתה כותב פה, לשיא האקטיביזם השיפוטי, אני מקריא מתוך הפרק, אז זהו שלטון חוק, הגיע העליון, בית המשפט העליון, בדצמבר 2019, בעת שדן בעתירה שביקשה לקבוע שראש הממשלה נתניהו אינו כשיר להרכיב ממשלה, כיוון שהוגשו נגדו כתבי אישום, זו הערה ראשונה, ולמעשה אתה עוד, אם תוכל להתייחס אליה, קצת יותר להרחיב לסטודנטים שלנו שלו, למה אתה רואה דווקא בזה שיא האקטיביזם, ומה שקרה לאחרונה. לסטודנטים פה, אני, שוב, יש פה כמה חבר'ה גם מהקורסים שלי, שהייתה את העתירות נגד בגץ חוק הלאום, סיפר, בעצם הטיעון המשפטי הכמעט יחידי שאפשר היה, היה שם הרבה כאב, היה הרבה אלבון, אמרנו לסטודנטים, אלה לא כלים משפטיים. אבל היה טיעון אחד משפטי, שאמר משהו שהוא בעצם שומט את הקרקע תחת בכלל המהפכה החוקתית של אהרן ברק, והמשהו הזה היה חברים שאמרו, סליחה, אין הבדל בין חוק יסוד לחוק רגיל. אין הבדל, הכנסת פרקת אותו אותו דבר, אלה אותן אצבעות, מצביעות באותם, באותן אצבעות, אותה דרישות, אותה כמות אצבעה, ולכן למעשה אין מניעה מבית המשפט העליון להתערב, בשבתו כבגץ, להתערב בחוקי היסוד, כי למעשה הם כמו חוקים רגילים. והוסיף פרופסור קרמניצר, מורי ורבי, שהיום הוא הפרשן המשפטי של הארץ, הוסיף ואמר, הכנסת בעצמה לא מכבדת את חוקי היסוד, כי היא מחוקקת אותה מהר מהר מהר, אז גם בית המשפט העליון לא צריך לחוקק חוק, ולכבד אותם. ולמעשה בזה הם חוזרים, בעצם שומטים את הקרקע, כי כל התזה של ברק, סטודנטים שלנו מכירים את התזה שני הקובעים, שהוא המשיך אותה, הוא לא הגה אותה, אומרת שיש הבדל בין שני הקובעים. אז אם פתאום אין שום הבדל, אז מה פתאום יש ביקורת שיפוטית? אז אם תוכל חיים, אני... בשמחה. זה על... גם אז... נהיה לי זמן, אז אני מאוד שמח לדבר על חוק היסוד. רגע, ועוד שאלה, ואז נפתח לכולם. אתה מדבר גם על, בפרק על שחרור גלעד שליט, יש דבר שאפילו אותי, שאני כבר קשיש עם זרות לבנות, הפתיע אותי. וזה למעשה הדרישה של שופטי העליון, שלא הייתי ער לה, שהכנסת תחוקק בחוק שיפרט את הכללים שנוגעים להחזקת גופות מחבלים לצורכי מיקוח, אחרת יוחזרו כל הגופות לידי משפחותיהן. אתה אומר פה, קביעה זו מידע, במילים אחרות, על חוסר הבנה מוחלט של איך מתנהל העניין הזה. אם תוכל על שתי הדוגמאות האלה, ואז אולי נפתח לסטודנטים, אבנר. אני אעשה את זה, אני מבטיח לעשות את זה בקיצור. תראה, חוק הלאום, קודם כל, מי שקבע את הקונסטרוקציה, שחוקי היסוד הם מעל חוקי הכנסת, בפסק דין מזרחי, כמעט כולם, אפילו אהרן ברק, כתב שזה הסדר. וזו הפירמידה, כאשר ביקר אותו נשיא המדינה דיום ריבלין, אז הוא אמר, ריבלין לא מבין שאנחנו מדברים ומקדשים את חוק היסוד ואת כל הכוח לבטל חוקים, אנחנו שווים מחוק היסוד.
אמר את זה גם השופט מישאל חצ'י. אין מי שלא אמר ויש תקופה ארוכה. ולאט לאט זה קורסם. וב-2018, המנסה אהרון ברק ארצה, ושם הוא, כרגלו, יש לו שיטה מאוד מיוחדת, הוא בא ואמר, לא, יש ערכים מעל חוקי היסוד, שאנחנו שואבים ממגילת העצמאות, אני לא רוצה להיכנס למה כתוב במגילת העצמאות, ואנחנו, מגילת העצמאות, שכולכם יודעים, לא מסמך משפטי, לא חוק, לא כלום, אלא הצהרה מאוד חשובה, שאפשר להתייחס אליה, אבל אין לה שום נפקות משפטית, ואנחנו אלה ששומרים על הערכים של מגילת העצמאות, מי זה הערכים? לפי השקפתנו. עכשיו, אפשר לבוא להניח לבקר את חוקי הקואליציה, או חוקי ראש הממשלה החליף, וזה, נעשו מהר, וזה, בסדר, נניח. על חוק יסוד הלאום, אני חשבתי שהוא מיותר, אבל שהוא נחקק, אני חשבתי שהוא נכון, והביקורת שלו מהשמאל, אין לה שום קשר לחוק, אני לא אכנס, זה חוק שבניגוד לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו שמטפל בפרט, החוק הזה מטפל בלאום, ואני חושב שבמדינת ישראל יש זכות רק לעם היהודי להגדרה עצמית. זה הכל. והפלסטיני, הערבים שחיים פה, מגיע להם 100% שוויון זכויות. אבל לא מגיע להם זכויות לאומיות, להקים פה בתוך אוטונומיה לאומית וכדומה. כך אני חושב. אבל החוק הזה התגלגל בכנסת שנים. הוא נדון מכל הכיוונים. זה לא נעשה כלאחר יד. ומי שטוען שדין חוקי יסוד כדין חוקים רגילים, טוען למעשה שיש 15 שופטים שמעולם לא נבחרו, והם לא נבחרו והם יכולים לעשות ככל העולה על ראשם, על פי הערכים שלהם. וזה מנוגד לכל מה שנכתב מאז המהפכה המשטרית, שהעלו על נס, שופטי בית המשפט העליון, העלו על נס את חוקי היסוד. אבל מה, זה שוב, זה פוליטי. כשחוק היסוד לא נושא חן בעיני קרמניצר, שאני רציתי למנות אותו לשופט בית משפט עליון, וברק התנגד, אני כשר המשפטים הצעתי את פרופסור רות גביזון זל ואת קרמניצר. אמרתי, בואו שיהיו שניהם, שיהיה מפגש, שיהיה השקפות שונות, שיהיה מקום מפרה ולא מקום משמים. מי שפסל את זה היה אהרון ברק. אמרתי לאהרון ברק, אחרי שאתה עוזב, אין אף פרופסור בבית משפט העליון, שהפכת אותו דה פקטו לבית משפט חוקתי. ולכן... ואכן לא היה 5 שנים אחרי. כן, ואכן, איזה שעוריה, איזה דבר זה? זה אומר שיש מפקיעים את הריבונות מידי העם, ומפקיעים שלא כדין, אין שום חוק, ללא שום חוק שמסמיך, אין שום דוגמה בעולם למצב כזה. אין. תראה, יש בישראל סטארט-אפים, היה Waze, יש מובילאי. כל הסטארט-אפים האלה נקנו על ידי במיליארדים. עם כל הדיבורים, כאילו יש לנו שיטת משפט מפוארת, אף שיטת משפט בעולם התקין. נכון, בבנגלדש יש סימנים למה שאנחנו, לא חושב שיהיה דוגמה, גם לא עוד. אבל בעולם המערבי, התקין, אף מדינה לא מתקרבת למה שיש פה. ההמצאה של יועץ משפטי, שהוא גם תובע כללי, שזה ניגוד העניינים הכי גדול בעולם, שאמר על זה פרופסור אבינרי, שבישראל יש את האדם הכי חזק בעולם, והוא גם כן לא נבחר. וזה היועץ המשפטי. כל הדברים הכתובים בספר, אז אם שעמם, אתם אולי לא צריכים כבר לקנות, כי אתם יודעים הכל, אבל עדיין יהיו לכם הרבה הפתעות. וכל הדברים האלה הם הכוח, ומה שקורה פה, שיש סמכות ללא אחריות, ואחריות ללא סמכות, ומפה אני מגיע לעניין של המחבלים. אני הייתי בצוותים של גלעד שליט. אני רציתי לבודד את אסירי החמאס, ראשי אסירי החמאס בכלא, שאף אחד לא ידע מה קורה איתם. בדיוק כמו גלעד שליט. לא מבקרים, אף אחד, אין מי אינפורמציה על מה שקורה להם, כי הם ככה קלעו את זה. אמר לי השי ניצן, חיים, חבל לך על הזמן, הבג"ץ יפסול את זה. עכשיו, אני השלטון, אז הייתי, אני אחראי לאי שחרורו, אבל מי שמונע מלנקוט בצעדים האלה, זה בית המשפט העליון. והם לא למדו לקח. גופות מחבלים, זה מדיניות של הממשלה, איך לנסות להביא חזרה נהדרים
והצירים בידי, שנמצאים בידי שבי של אוהב אכזר. בא בית המשפט, ואומר לכנסת, החוקיקי, איך לא, אם לא אני אשחרר את הגופות. מי אתם? אני לא רוצה להיכנס שאנחנו בית המשפט היחיד בעולם שהתערב בנתן, הוציא בגצים נגד צהל בזמן לחימה, לא אחרי. שום מקום בעולם זה לא קרה. אני אתן גם כן דוגמאות על זה בספר. דברים מזעזעים. משפחת... אין לי זמן לסכל. אבל הייתה, היה מקום, ואני, בזה, זה חשוב שתדעו. חתואל, אתה מתכוון? חתואל. חתואל. משפחת חתואל. אמא עם ארבעה ילדים. תהליך חתואל, כן. נרצחו על ידי מחבלים בעזה שיצאו מבתים שצהל רצה להרוס. בגץ אסר להרוס אותם. והם מהבתים האלה יצאו המחבלים שרצחו את המשפחה הזאת. עכשיו, מי נושא באחריות? כשאני כל הזמן אמרתי, תבין, ליד מי עושים את ההפגנות לשחרור גלעד שליט? מול בית המשפט העליון או מול הפוליטיקאים? הפוליטיקאים ניטלה מהם הסמכות והיא עברה לה, ואחריות, היא ניטלה בהם הסמכות ונשארה אחריות. אין תקדים לזה. הדוגמה שנתת מגלעד שליט, אני מראה את זה. זה לא הדוגמה היחידה. בכל תחום ותחום ניטלו מהפוליטיקאים הסמכויות. שוב אני אשתמש במישהו שהוא לא חשוד, שנקרא יאיר לפיד ב-2014, שאמר אני יכול לתת עשרות ומאות דוגמאות איך ניטלה הסמכות מידי הפוליטיקאים על ידי בית המשפט העליון והפקידים. עכשיו אני עוצר אותך כדי לשאול, אחד, איפה הפוליטיקאים? כי שוב אנחנו חוזרים אותו מקום, יש הרבה שהכרטיס שלהם זה לתת יותר כוח למערכת המשפט, וזה קשור לשאלה האחרונה שלי. תראה, אני לא רחוק מהעמדות האלה בכלל, אבל אני מסכים, אני הייתי שמח שהמערכת תהיה לא, מה זה הייתי שמח? אני חושב שהמערכת צריכה להיות פחות אקטיביסטית. מצד שני, באים אנשים עם טענה מאוד חזקה. הפוליטיקאים, אין אצלם את מה שיש במקומות אחרים בעולם. אין את היצנות דן. אתה רואה את ההשתוללות, אתה רואה שהאדם, שידידך, אריה דרי, שהוא במשרד הפנים עבר איקס דברים, חזר לאותו מקום בלי בעיה בכלל. עכשיו נכון, אין חוק נגד זה, הכל בסדר, ואני לא חושב שצריך להיות חוק. אבל נראה, אבל במקומות אחרים בעולם זה גם לא, זה לא היה קורה חיים, זה היה צד השני. אז אני יכול לתת לך דוגמאות, לפחות מארצות הברית, של אנשים שעברו עבירות וחזרו לתפקידים ציבוריים. אבל... לא, לתפקידים ציבוריים אין בעיה. לא, יש חוק. ואריה מילא את החוק עד תומו. הוא ישב בכלא, הייתה לו תקופה של קלון עד... הוא חזר לחיים הפוליטיים אחרי כמעט 15 שנה, מעט... למעשה הוא חזר לממשלה. אני לא מדבר על זה, אבל רק תחשוב על... סליחה, יובל. ויש איקשן... סליחה, הוא לא כבש את משרד הפנים בטנקים. יש ציבור, ואני מציע לכולנו לכבד אותו, שחושב שלמרות מה שהוא עשה, הכישורים שלו והיכולות שלו, והאמונה שזה היה סוג של התנכלות, הם בחרו בו ותכבד את הבחירה שלהם. זה דמוקרטיה. כל הטיעונים האלה הם טיעונים אנטי-דמוקרטיים. תשכנעו את העם. העם בוחר. ואין דרך אחרת. אין דרך אחרת בדמוקרטיה. אבל הרשות השופטת היא בהגדרה לא אמורה להיות בחירה. והיא אמורה לייצג נגד הרוחות השעה. במובן הזה, אם אתה אומר, תשכנעו את האנשים, או אתה אומר להם, יש ציבור שחושב שעשו לאריה דרעי עוול, ולכן הוא חזר לאותו מקום, זה ברור, הרי בבית המשפט היית, אתה משפטן, שניים נכנסים, אחד מראש הוא כבר נגד כי הוא מפסיד, והשני יכול להיות שגם לא יקבל את מלוא התאוותו וגם הוא. אז בהקשר הזה, איך אתה מתמודד עם זה, שאני מסכים, אגב, לי יש הסבר אחר לחולשת הפוליטיקאים. אני תגיד משהו על חולשת הפוליטיקאים. אתה יודע מה לדבר אתה, זה הערב. חלק גדול מהם זה הפחד. אני, כשאני הורשעתי, באו חברי כנסת ואמרו, אם זה קרה לחיים בנסיבות האלה, כל מי שיתעסק איתם, אני מציע לקרוא את הפרק, הוא מסתכן, אמנון רובינשטיין, לא חשוד, אמר, אני, אין תפקיד הכי מסוכן בישראל, שר המשפטים, אם הייתי מתמנה, הייתי מסתובב עם עורך דין צמוד. זה אמנון רובינשטיין אומר, ואנשים שמעבר ומעל לכל חשד, ולכן, החושת הפוליטיקאים נובעת מכך שהם אינם מסוגלים להתמודד עם התקשורת,
לא מסוגלים שהיא כולה נגד, ורובם, רוב הפוליטיקאים שצריכים להתמודד נמצאים במקום אחר. הם נמצאים במקום שעמדותיהם לא מקובלות, והאנושיותם לא מתקבלת. אני הייתי חבר כנסת הרבה שנים, תאמין לי, היו חברי כנסת ממפאי עלובי נפש. לא, זה לא בא לידי ביטוי בתקשורת. ולכן, כשאני בא ואומר, עכשיו תראה מה קרה למערכת המשפט, היא איבדה את אמון הציבור. זה נכון. וברגע שהיא איבדה את אמון הציבור, זה אומר שרוב הציבור, ורוב ציבור, וציבור גדול, לא רוצה את זה. אתה יודע איזה מספרים הפרקליטות מקבלת, בבחינת אמון הציבור? הכי נמוכים. אז עכשיו תסביר לי איך, אגב, לצערי הרב, הצפי של גביזון, אכן הוכיח לצבור, אבל איך בכל זאת, הרי מפלגות שמייצגות עם, רובם מתנגדות למהפכות האלה בפרקליטות. לא נכון, הנה, ממש לא. רוב, קודם כל הליכוד, בגלל ביבי, שהוא היה זה שעשה עסקה עם הפרקליטות, אני מתאר את זה, עד 2017, שלא נגעו בו, לא נגע בשרה משרד ראשם, להפך. הייתה לנו, שלוש פעמים הוא התנגד לפיצול תפקיד היועץ המשפטי. פעם שדני פרידמן ואני הבאנו את זה ב-2007, שכנענו את הליכוד שאז באופוזיציה להצביע בעד, זה היה גודל סער וארדן, ומיקי איתן. ביבי הלך לאהרון ברק, ואהרון ברק שכנע אותו להיות נגד. לא במקרה אהרון ברק על ביבי, שאהרון ברק אמר על ביבי שהוא סומך עליו כי הוא שומר על שלטון החוק. אחר כך היה יעקב נאמן רצה לעשות את הפיצול, שוב ביבי התנגד. אחר כך האחרונה הייתה איילת שקד, ושוב ביבי התנגד. ביבי לא נגע בשערה משערות ראשם, בניגוד לעמדה של רוב בוחריו. רק שהסתבך... אתה שומע את הקרקע מתחת לטיעון שלך, אם הוא היה כזה טוב, למה המערכת רודפת אותו? אני, המערכת הגיעה בשלב מסוים, אני לא יכול להיכנס להכל, אבל חיים, ב-2016-17, אני מיד סיים, ב-2016-17. לא, אני רק רוצה בהקשר הזה לשאול, אתה כותב את זה בעמוד 95, וזה הדבר בעיניי שהיה הכי מטריד, אתה אומר שמשהו השתנה בפרקליטות ב-2016, ואתה מנוע מלדבר על זה, אם תוכל לספר לנו, ולא על גבי הספר, מה בדיוק היה? כמו שאני יודע איך הדברים עובדים, בדרך כלל, התסיסה מתחילה מלמטה. אני לא אשכח שאמר לי, אהרון ברק בלילה לפני שהלכתי לחקירה הראשונה, אהרון ברק, היה לי פגישה איתו ועם דורית בניש, עניינים שוטפים ולא ביטלנו אותה, אמרתי להם, אני מחר הולך לחקירה, הייתי בטוח שלא יקרה כלום, כי היו תמונות ששיקפו וזה, אדם נורמטיבי. ואז הוא אומר לחיים, שלא הולך אשליות, מה שיהיה בחקירה הראשונה יגיע עד למעלה. ואני, הערכה שלי, שגורמים בעיקר בפרקליטות, אבל גם במשטרה, המשך שלטונו של נתניהו היה לצנינים ביניהם. כמו ששלטונו של אהוד אולמרט היה לצנינים בעיני לדור שעשה את החקירה המוקדמת וגרם למה שגרם. וזאת הערכתי, אין לי הוכחות לכך, אבל כבר שאני יודע איך המערכת עובדת, ושזה הגיע למעלה, היה קשה מאוד, למשל מנדלבליט, עד הרגע האחרון, גם איתו, בגלל שנתניהו תקף אותו והם הסתכסכו, מנדלבליט הוציא, ואני כותב את זה בספר, לא חקר את ביבי בעזרה אפילו, בנושא הצוללות, שזו שעוריה, סגר את תיק ביבי טורס השני, סגר את כל התיקים של שרה, נתניהו רעייתו, וכאשר הציעו בפרקליטות להעמיד אותו לשוחת על שלושת התיקים, גם 1,000, גם 2,000, גם 4,000, הוא על 1,000 ו-2,000 לא הסכים להעמיד אותו לדין השוחד. כך שהייתה עסקה בזמנו כזאת, ואני לא, עובדה, הוא היה מוגן מאוד, הוא הבין שהוא צריך להיות בסדר איתם, הוא זכר את הקדנציה הראשונה שלו, אבל הוא הבין את זה. בעצם אתה אומר שמה, שהמפלצת ברכות כפולות, התחילה כבר להשתלט על עצמה מבפנים והגיעה ללמעלה? היו גורמים בתוך הפרקליטות, אני לא יכול להוכיח את זה, אבל אני יודע איך זה עובד, זה מתחיל מלמטה, ושאתה כבר למעלה, זה קשה לך מאוד למנוע ולהשתיק את החקירה, ולכן זה קרה. אבל מה? רוב, אתה תראה, בבחירות הבאות, עומד להיות רוב של בין 70 ל-75, אולי אפילו 80 חברי כנסת,
שהם תומכים במהפכה פראית נגד מערכת שלטון החוק. תיקח את כולם אחד לאחד ואתה תראה שעוד יתגעגעו אליי. וזה מה שהולך לקרות, כי בכנסת היה כל הזמן רוב, הרוב בא לא בא לידי ביטוי. כל הימין, הליכוד, גם בסיאו, נמנע מלעשות דברים שהם יהיו שינויים. דרך אגב, היחיד שהצליח מהליכוד לעשות איזה דבר או שניים היה גדעון סער. הוא קבע את השיבה, את המחסום של השיבה, דרך אגב, בהתנגדות שופטי בית המשפט העליון, והוא חוקק את השיבה בסיוע של דני פרידמן ושלי, שהיינו בממשלה, והוא זה שהביא לחקיקה מסוימת של הגנה מן הצדק, והוא ניסה לאחרונה לחוקק את הלכת פרי העץ המורעל, שאין בישראל בפרקליטות מתנגדת, חלק מזכויות האזרח, כך שיש לו בהחלט הרבה מגמות שעולות בקנה אחד עם דעתי, ואני לא חושב שהוא פרוע, אבל ימינה זה ידוע, ליכוד זה בפראות, אז הנה הגענו כבר לשלוש מפלגות, ליברמן לא שונה מהם, כך שיש ארבע מפלגות היום שחבריה יהיו בעד המהפכת הנגד המשטרית, כי אפשר לעשות את זה, כי מקום שמשטרה, שפרקליטות, שבית משפט עליון נמצא בשפל מבחינת האמון, זה מה שקורה. והם, זה צעד אחד רחוק מדי. ולסיום אני אענה לך, לא לסיום של הזה, אני אענה לך בנושא, למה אני חושב שבית המשפט הזה הוכי אקטיביסטי בפסק הדין, ב-2019, מה הוא אמר? פנו אליו לפסול את ביבי שירוץ לבחירות. זה ב-31 דצמבר 2019. זה לא שאני כל כך יודע וזה, אני פשוט כתבתי את הספר הזה, ומי שהיה כותב אותו כל פרק 17 פעם, היה גם כן, גם אם הוא לא היה חכם, הוא היה יודע לתקלם את זה. אז 31 בדצמבר, כותב בית המשפט, שהוא, שהעניין הזה הוא שפיט, למרות החוק, והוא דוחה את הטענה שהעניין של לדחות על הסף, והוא לא שפיט, ואומר, אנחנו, אחרי שנדע את התוצאות, אז נחליט אם אנחנו מדיחים את מי שהעם בחר או לא מדיחים, בניגוד מפורש לחוק יסוד הממשלה, אבל מפורש לחלוטין, אי אפשר לא על יד, לא באמצע. והם כותבים, הם כותבים, חלק מהם כתבו, שבנסיבות העניין, תקשיבו טוב, בנסיבות העניין, הם החליטו לא לקבל את העתירה. אבל מי שקורא בין השורות אומר שבנסיבות מסוימות, גם אם 80 ח"כים שיבחרו על ידי העם, ירצו לבחור ראש ממשלה, בית המשפט יכול לפסול את בחירתם. מטורף, אין דבר כזה בעולם. זה מה שיא האקטיביזם, לא היה דברים כאלה. ופסקי הדין שהיו קשורים לאדלשטיין וכדומה, דברים שלא היו, אני מתאר חמישה פסקי דין לאחרונה, שהם שיא האקטיביזם, שבית משפט בתקופת ברק לא היה עושה את זה. והדבר הזה הוא הבעייתי, ואף אחד לא שם מחסום. אני מאמין שאם תבוא כנסת, ויבוא שר משפטים ראוי לשמו, וינסה את מה שאני ניסיתי לעשות עם ברק. אם אני הייתי נשאר שר משפטים, היום היה חוק יסוד החקיקה עם פסקת התגברות, עם 65 זה שיפור למצב הקיים. בית המשפט הזה, זה לא יומן, ב-2001, מחוקקת הכנסת חוק יסוד הממשלה וקובעת ששר לא ראוי להיות שר רק לאחר שהורשע בערכה נמוכה. כלומר, הגשת כתב אישום היא לא, בחוק יסוד, סעיף מפורש, שנחקק אחרי, יובל פסק הדין של הלכת דרעי פנחסי. והם אומרים, לא, אנחנו לא מקבלים את זה. פוסלים חוק יסוד אפילו בלי דיון. אז זה, אני יכול לבוא מישהו, יש מקרים שבאמת, או ברוב השרים שהוגש לקדם כתב אישום, באמת היו צריכים להתפטר מתפקידם בממשלה. למשל, אני הוגש נגדי כתב אישום, חשבתי שזה לא ראוי שאני אשאר בממשלה, לא בגלל ההלכה, אני כבר חשבתי ש... אני חשבתי זה לא ראוי, ואני צריך ללכת לבקש את יומי בית המשפט. אבל אני אתן לך דוגמה, דיברת על אריה דרעי. 5 שנים, תקשיב טוב, תקשיב, סליחה, 5 שנים מתנהל תיק נגד אריה דרעי. 5 שנים. העבירה, זה על מעשה שלפני שהוא חזר לחיים הפוליטיים.
ועבירה שדנים בה 5 שנים, זה עבירת מס. לא, לא איזה מיליארדים. 5 שנים. ולא קיבלו החלטה. ומחזיקים אותו על הגריל. ואני מצטט פה מה אמר הולנדר, כאשר הוא ישב בוועדה והופיע בפני פרקליטים. והם באו ואמרו, נציב שירות המדינה. נציב שירות המדינה. שאנחנו מחזיקים, אני עכשיו מתרגם את השרים על הגריל, כדי שנוכל לשלוט בהם. ומני מזוז הצדיק את אי פיצול התפקיד של היועץ המשפטי בכך שאיך יהיה לנו כוח על השרים. וכאשר רצינו להקים, כאשר רצו, על פי המלצת ורדיזיילר, והמלצת ועדת חוקה, חוק ומשפט של הכנסת, על דעת כל חבריה מכולם להקים ועדת בדיקה להסתרת הראיות במשפטי, הוא השתולל, כתב בכתבי איום, וצלצלו מהפרקליטות לרוחמה אברהם, שהייתה שרה, ורצה להצביע בעד ועדת החקירה, והסבירו לה שלא תבוא לישיבה, כי עמד נגדה תיק שלא נסגר במשך 4 או 5 שנים, על מה? על זה שהיא נסעה במטוס תובלה של תוצרת חקלאית, לפריז, החזיקו תיק כזה פתוח 5 שנים. הגרסקו, כן. הגרסקו. ותאמינו לי, אני מציע לכם בכל זאת, אתם משפטנים, אני חושב שאסור שאדם שעוסק במשפטים, לא, אני מוכן לתת לכם את הפרקים האלה חינם, לא יקרא את שני הפרקים האלה. כי צריך להתווכח עם כל מה שכתוב שם. ומי שקרא יודע כמה הדברים האלה מבוססים. אפשר להגיד תזה אחרת. יכולה לבוא מפלגה, להגיד, אני בעד שהשלטון יעבור די משפטנים, אתם בוחרים בי, תדעו לכם, אנחנו בעד שהמשפטנים בבית המשפט יהיה מעלינו. זה בסדר. אבל זאת, זה דבר שאין לו אח ורע בעולם. בעולם. ואם אין אח ורע בעולם, בוא לא נמציא את הגלגל. אוקיי, יופי. תודה רבה, חיים. רגע לפני שאנחנו עוברים לשאלות מהקהל, הייתי רוצה להוסיף תובנה משלי לדיון הזה, שהוא דיון בין פוליטיקאי וגם משפטן לבין פרופסור למשפטים. אנחנו לא כל כך חלוקים. כן. הוא לא חלוקים בכלל. אני חושב שזה דיון מצוין. אני הייתי רוצה להוסיף את הערך המוסף שלי בפרספקטיבה היסטורית. אני חושב שאחד הדברים המשמעותיים בספר שלך זה ש... אתה מביט דרך ההיסטוריה, וההיסטוריה הזו, אתה לא היסטוריון, ההיסטוריה הזו היא היסטוריה שלך, אתה היית שם כשחוקפו את חוקי היסוד. אנחנו מתקשים לראות אנשים בדיונים האלה שמציגים פרספקטיבה כזו, אבל הייתי רוצה להוסיף עוד משהו. על מה הוויכוח? על מה הוויכוח שאתם מדברים עליו, הוויכוח בשדה הציבורי במהלך השנים האחרונות? הוא רק על שאלה אחת. מי הוא הריבון? כן, מי הוא הריבון במדינת ישראל? תגידו, השם הראשון של הפרק היה מי כאן הריבון. מי הוא הריבון? יש צד אחד שאומר זה שלטון החוק, זה החוקים, זה המערכת המשפטית, כן, שכולם צריכים להיות כפופים אליה, יש מישהו אחר שיגיד שזה דווקא נציגי הציבור. אני הייתי רוצה לקחת כמה צעדים אחורה, ולהצביע על יומיים בחודש פברואר 1949, ולהגיד שאלה הם הרגעים שבהם נולדו, כן, הסתירות הפנימיות האלה בין המערכות שהגיעו בימים האחרונים, בשנים האחרונות, עד לכדי כך שהמגדל כולו עומד לקרוס. ב-14 לפברואר 1949, בן גוריון מכנס את המועצה המכוננת. כן, זו המועצה שבעקבות החלטת האום הייתה התחייבות להקים מועצה שבתוכה בה יכתבו חוקה, יקימו מוסדות, יכינו את העם לבחירות, זו הייתה חלק מהקבלה של החלטת האום. ובסופו של דבר, המועצה הזו לא התכנסה בגלל המלחמה, המלחמה מסתיימת, הסכמי רודוס מכנסים אותה, וביום הראשון שבן גוריון מכנס אותה, זה יומיים של דיונים, כן, הוא מחליט שכנראה הופכים אותה למועצה מחוקקת. כן, ומה שמוזר היה שרוב המועצה המכוננת הסכימה למהלך הזה, חוץ מנציג אחד, שהיה נציג האצ"ל במועצה המכוננת, קראו לו הלל קוק. הוא קפץ מהכיסא שלו, והוא אמר לבן גוריון, אתה עושה פוטש כנגד הדמוקרטיה. התפקיד שלנו פה הוא לכתוב חוקה, לבנות את המוסדות ולהכין את העם לבחירות. הוא עשה את מה שהתבקש ממנו, הוא התפטר מיד
מתפקידו בכנסת. ומאז ועד יומו האחרון בשנת 2000 הוא אמר את הדבר הבא, כל כנסות ישראל לדורותיהן אינן חוקיות, כי הם נולדו מכנסת שאיננה חוקית. עכשיו כשישאלו אותו מה אתה חושב על חוקי היסוד, הוא אמר איך אפשר לקחת את הפרשנות, כן, שעליה מתבססת הסמכות הזו של חוקי היסוד, שלפיה לכנסת יש סמכות לחוקק חוקי יסוד, כיוון שאותה כנסת ראשונה היה לה כובע של מועצה מכוננת. הרי היא ויתרה על הכובע הזה, והכובע הזה לא רק שהוא לא התגלגל לאורך הכנסות השונות, הכנסות עצמן, הוא אומר, לא נבנו בצורה שהיא הייתה ראויה. וזו השאלה שאני רוצה לשאול אותך, ואז לפתוח את הדיון לחברים ולתלמידים. האם הפתרון הוא לא רק הרפורמות האלה, שהן באמת רפורמות משמעותיות, מה שאתה מציג, אלא משהו קצת יותר רציני או עמוק, להגיד, אולי הגיע הזמן שישראל תחליט לכתוב חוקה. אולי הגיע הזמן להקים שוב את המועצה המכוננת, להגיד, בוא נגיד שהחוקה הזאת תפקידה המרכזי הוא קודם כל ליצור את ההסכמות שאתה תמיד מחפש, כן? ולא רק מסגרת חקיקתית. ואחר כך נוכל להגיד, בוא ניצור סדרי שלטון, בוא נקבע בחוק את היחסים בין הרשויות, מה שקיים אגב בכל רפובליקה, אבל לא קיים פה. אתה מכיר הרבה דוגמאות? מאוד קשה לחזור כל כך הרבה אחורה, אבל מדינת ישראל קיבלה את מה שקרוי הלכת הררי, שאנחנו למעשה בונים את החוקה חוק אחרי חוק. כל חוקי היסוד, כל הרעיון של חוקי היסוד, חוקי יסוד נחקקו, חוק יסוד הכנסת, חוק יסוד הממשלה, חוק יסוד מנהל מקרקעי ישראל, ושורה ארוכה, חוק נשיא המדינה, חוק הדי, כל החוקים האלה היו חוקי יסוד, עוד הרבה לפני חוק כבוד האדם וחירותו וכדומה, והם חוקקו, ונאמר שזה, כאשר נשלים את החוקים, זאת תהיה החוקה. ועד אז אנחנו חוקקים, וכל פרק שהוא חוק יסוד, הוא חלק מהחוקה העתידית. וזה סיפור מסובך, תיאורטי, שאני לא רוצה להגיע לה. ואני רוצה להגיד לך, שלדעתי, אם כל מה שחסר עכשיו, לדעתי, זה חוק יסוד החקיקה. אנחנו, אם נחוקק את חוק יסוד החקיקה, אני חושב שאפשר לקרוך את כל חוקי היסוד תחת חוקה לישראל. זאת אומרת, רוב האלמנטים של חוקה חוקקו. חוק יסוד הלאום הוא בהחלט חוק של חלק מחוקה ככה, חשבה הכנסת שצריך להגדיר את הזכויות הלאומיות במדינת ישראל מבחינת העם היהודי. ככה הם חשבו, וככה היה בחוק יסוד השביטה וכולי וכולי, אני לא אכנס לזה. ולכן זה חוק שאם נחוקק אותו נהיה. מי שמונע את זה, לצערי, את חוק יסוד החקיקה, זה תומכי בית המשפט העליון, שלא מוכנים, הם לא מבינים שאם היה כוח לפוליטיקאים, פסקת התגברות אפשר לעשות ב-61. מה שאני ניסיתי לעשות, זה לחזק את בית המשפט העליון. נכון. לקבוע פעם ראשונה בחוק, שהוא יכול לפטל חוקים של הכנסת בנסיבות, והכנסת יכולה להתגבר גם כן, זה היה רק תקופה קצרה, ל-4-5 שנים, ואחר כך פסק הדין קובע. אבל מה? אהרון ברק רצה יותר מדי, והוא כנראה צדק, והוא האמין שפסקת, אפילו פגיעה קלה, של שאפשר בכלל לעשות פסקת גבות שהוא תמך בה רק ב-70. יופי. לכן אני חושב שהדרך אי אפשר לחזור אחורה, וזה דיון תיאורטי מעניין, אבל בחיים עצמם, אני חושב שאם נחוקק עוד חוק יסוד אחד או שניים, הכי חשוב חוק יסוד החקיקה, אנחנו יכולים להגיע לחוקה לישראל, על פי מה שקרוי הלכת, או הלכת הררי, שזה מה שנקבע. מה? אוקיי, אמרתי, יפה. אוקיי. אנחנו רוצים לפתוח את הבמה לשאלות הסטודנטים. זו ההזדמנות שלכם. בבקשה. כן. קודם כל, תודה רבה על ההרצאה, הייתה ממש מעניינת ומרתקת. אני, השאלה שלי אחרת, אנחנו נשמע הרבה טענות לגבי בגץ, בגץ. תציג את עצמך, בבקשה, אוקיי? כן, אני מאוד, קוראים לי דן, אני סטודנט למשפטים, שנה ב'. אני שומע הרבה טענות כלפי בית משפט העליון, משתי הצדדים, בין אם זה השמאל, בין אם זה הימין. בין אם זה באופוזיציה, בקואליציה, באמת יש הרבה טענות כלפי בית המשפט העליון. אבל הרבה אנשים בוחרים לראות בשתיקה של חברי הכנסת, לא כלקונה, אלא כהסדר שלילי. משמע הדבר שהם נותנים לגיטימציה לבית המשפט העליון, נותנים פתח להחליט החלטות כאלה. עכשיו, ראינו כבר בהלכת דרעי ופנחסי,
שבאמת זה גרם להרבה זעם בכנסת, אבל מי שהוא דיבר על זה אחרי זה, לא ראינו אחרי זה הצעת חוק, גם בפסקת ההתגברות שהוצע ב-1994, על ידי הילד שקד, ואפילו לא הגיע להצעה הראשונה, בעצם זה נשאר בטרומי. אהרון ברק בספר שלו, בפרשנות משפט, אומר, מה ההבדל בין חופש העיסוק לחופש כבוד יסוד? הוא אומר, אם אתה עושה פסקת ההתגברות באחד, תעשה גם בשני, הוא אומר, מה ההבדל? למה אתה עושה איפה ואיפה? אולי זה נוח לחברי כנסת שפה זה יהיה רלוונטי, ופה זה לא כל כך יהיה רלוונטי כרגע. אז השאלה שלי היא כזאת, למה בעצם חברי הכנסת כל הזמן מפנים את הטענה כלפי בגץ, וכלפי חברי כנסת אחרים, ואין בעצם חבר כנסת אחד שבא ואומר, מודה ועוזב ירוחם, אני את שלנו לא השגנו, אנחנו אשמים, אנחנו לא בסדר, אנחנו נותנים לילד להשתולל. אם אתם קוראים לבגץ ילד שמשתולל ומוכר לעשות מה שהוא רוצה, אז אולי אנחנו נותנים לו להשתולל. הרי בסוף אנחנו, כאילו הכנסת, פועל ככנסת בקובע של אספה מכוננת. אז התפקיד שלכם היה לבוא ולהגדיר את הגבולות, להגיד עד איפה וכמה ניתן לעשות את הדברים. אבל הדברים לא מסתדרים. אז אולי בעצם הטענה שמופנית כל הזמן לבגץ, אז אני אומר, בגץ עשה את העבודה של המעולה. אם משאירים להסדר שלילי, משאירים למקום לעבוד, והיא צריכה לתת פסק דין, היא לא תשאיר את זה עמום. אבל מי לא מגדיר את גבולות המרחבה פעולה? זה בעצם הכנסת. אם לקחו אחריות של אספה מכוננת, אז מן הראוי שיעבדו כך, למרות שמכתחילה היה ראוי שיהיה אספה מכוננת ראויה. צודק מיליון אחוז. אני כל הזמן טענתי, אבל תמיד, מה הטענה הבסיסית שלי? בכל ממשלה, כדי להמשיך, כדי להקים קואליציה, בדרך כלל הייתה קואליציה, כל מה מדברים על דתיים, הייתה מפלגה, שהיא הגנה על מה שקורה על האקטיביזם המשפטי. קח את 2000 שאנחנו, שקדימה הקימה ממשלה, הקמנו ממשלה עם מפלגת העבודה. אהוד ברק, שאני לא רוצה להתעסק פה עכשיו, אהוד ברק, שהוא יקיר המערכת, בספר אני מתאר עד כמה, הוא לא נתן לעשות, היה הסכם קואליציוני שלא יהיה אפשר לעשות שום דבר. והוא שיתק אותנו. כל מה שניסינו לעשות, עשינו באמצעות הליכוד, שהיה באופוזיציה. וחברי, איך גדעון סער עשה את השיבה? הוא הגיש הצעת חוק פרטית, ואנחנו הצלחנו לתמוך בה. אותו דבר היה בממשלת רבין, של כחלון שיחק את התפקיד של מגן הדמוקרטיה. ובחלקים מקומיים, כלומר, כל פעם, מיעוט, הרי אנחנו יודעים כל הזמן על שחיתה חרדית. איך החרדים מצליחים? יש להם כוח. אומרים, אנחנו ניתן לך לעשות בעניינים האלה והאלה מה שאתה רוצה, אבל אתה צריך שלם עבור זה. אותו דבר, היה עם מפלגות שהן מיעוט בכנסת, אבל זה היה הנושא שלהם, זה היה המסר שלהם, ולצערי הרב, זה היה המצב. להערכתי, הוא עומד להשתנות בצורה דרמטית בבחירות הקרובות, ואני לא אכנס לאקטואליה של מה נעשה לאחרונה, אבל אני באתי לניסנקורן ואמרתי, ניסנקורן, האופציה שלך זה שיהיה לך 70% השפעה על מה שקורה, ולהטיל וטו על כל דבר רע מאוד, או שיהיה לך 0 השפעה. אמרתי לו יומיים לפני זה, ביום שלישי שעבר, אתה תהיה שר משפטים בדי יורי, אבל לא דה פקטו, ותדע לך שבכנסת הבאה יהיה הרבה יותר גרוע. אבל קרה מה שקרה, ואנחנו נתראה בכנסת הבאה, וכל פעם הייתה מניעה, לא דיברו על זה יותר, כי להטיל וטו של מיעוט על רצון של הרוב לעשות מהפכה, זה טוב, כי רוב התקשורת תומכת בזה. אבל שמיעוט, כמו חרדים, רוצה לעשות משהו, אז כל העולם משתולל עליהם. אבל זו גם חלק מהדמוקרטיה. אתה חושב שהבעיה היא נובעת מחוסר שקיפות לציבור? הרי הציבור לא מכיר, הוא לא משפטן. רק שאלה קטנה, הציבור מרגיש ממש קטן. למה הציבור איבד אמון? לא, סליחה, השאלה שלי כזאת. הרי הציבור הוא לא משפטן, רובם לא מבינים בפן החוקתי. הם מבינים שמפנים את הטענה כלפי בגץ, אז הוא בגץ. עכשיו, הכלי נשק הזה, שנקרא בגץ השם, הוא תמיד מופנה משני הכיוונים. זאת אומרת שזה מתאים לשמאל או לימין, אז כל אחד משתמש בזה בדרך שלו. אם הייתה שקיפות מסוימת להסביר את הדברים בצורה ברורה, אולי שתי הצדדים לא משתמשים בזה ככלי נשק, כי אז הם היו יוצאים בדרך מסוימת קטנים. אולי בעצם שני הצדדים לא רוצים לחשוף את הקלפים באופן מלא לציבור. השמאל בדרך. באופן ברור, איך שאומרים. השמאל הולך לבגץ, כל חברי הכנסת, אין כמעט חבר כנסת מהימין, רק לאחרונה, הולכים לבגץ
כדבר רגיל, כמעט כל הפסד של חברי הכנסת מהשמאל בכנסת, המפלט הוא הולכים לבגץ, הרכאת עירור על זה, על הדמוקרטיה. כך שזה בעיקר מהצד הזה. אבל הציבור מודע יותר ויותר. הוא מודע בפסקי דין שמאוד משגעים אותו. כשבית המשפט העליון מחליט לא להרוס בית של מחבלים, למרות המלצה מובהקת של כל גורמי הביטחון, ששר הביטחון הוא גנץ, אז הציבור מתקומם. ואני יכול לתת לך עוד שורה, יש שורה ארוכה של פסקי דין, מה לעשות שאין, לא, קשה לך מאוד להפציע את התקשורת שברוב המקרים מגינה על פסקי הדין של בית המשפט העליון, כי היא מזדהה איתם. אבל איך אתה מסביר את זה? הציבור רוכש את התקשורת, גם פה יש קשן, חיים. הציבור, יש לו, הוא גם לא מאמין בתקשורת, הוא לא מאמין, אז, הוא אז רואה למה, את התקשורת. אז למה הוא רץ, למה הוא רץ לערוצים ש, שאתה אומר שהם תומכים, ולא, שיש לו אופציות אחרות כמו ערוץ 20, שהם אפילו, אתה יודע, עובדים על 7,000 צופים בערב. שזה, הכל נכון, אבל עובדה שהוא רואה את התקשורת, שכולה התגייסה כמעט נגד נתניהו, וחוזר ובוחר בנתניהו. איך אתה מסביר את זה? לכן הציבור הולך, רואה תקשורת, הולך לערוץ 10, הוא רואה שם האח הגדול, מה עוד יש שם, כל מיני דברים כאלה, והוא גם רואה חדשות שם. אז זה הסיפור. לכן זה טוב. כמה אנשים בציבור קוראים דה מרקר ועיתון הארץ? מיעוט שבמיעוט. אפילו לא שני מנדטים. אבל איזה השפעה יש להם? כי זה ציבור שמזדהה איתם. ויש אליטות, והאליטות האלה מובילות, והאליטות האלה חזקות, והן שולטות בתקשורת רובם, והן נמצאות בבית המשפט העליון. ויש קשר סימביוזי ביניהם. אבל מה? יותר, בכיוון שהם מגזימים, אז רוב הציבור, יותר ויותר אנשים, ואני רואה זה בכל מקום, מזדהים עם העמדות שאני מביע, ואם היה מצב שהטירוף לא היה, אתה בעד ביבי, נגד ביבי, אני בהחלט הייתי שוקל לרוץ ברשימה, שבאה ואומרת, הטיקט שלי זה לעשות הבחאה המשפטית, ואני מבקש להיות שר משפטים, ואני אהיה שר משפטים רק אם יהיה ממשלה שתהיה מוכנה לעשות את הרפורמות האלה. אבל היום אין שיח כזה, אין דיבור כזה, אין כלום. ולכן המציאות הזאת לא מאפשרת בכלל לדבר על כלום, לא עניינים מדיניים, לא עניינים משפטיים, לא עניינים חברתיים, נדה. חיים, אני מסכים איתך, אני רק אומר, כל פעם שאומרים רוב העם הוא נגד, רוב העם הוא נגד, אני צריך להגיד רוב העם בוחר במפלגות האלה, אולי עכשיו זה ישתנה, אני מסכים איתך, רוב העם צופה בערוצי התקשורת, רוב העם היה בעד ההתנתקות, זה לא, אתה יודע, זה לא שרוב העם הוא עם עיניים עצומות והתקשורת עושה... לא, אני נכון, כי טוב שהזכרת את ההתנתקות, כשרוב העם, איך אני אומר שיש רוב, רוב העם בעד עמדות של מרכז שמאל, רוב העם היה בעד ההתנתקות, רוב העם היה בעד הגדר, רוב העם היה בעד אוסלו, רוב העם, אני חוזר ואומר, רוב העם היה, הוא גם היום בעד שג'בל מוקבר ומחנה פליטים שועפאט לא יהיו חלק מירושלים היהודית וכולי וכולי. הבעיה שהשמאל לא עוסק בזה, הוא עסק בשנים האחרונות בנושאים, זנח את המאבק הזה, את המאבק המדיני, כל מאבק הוא זנח, התמקד רק בשיעותו של ביבי. ביידן היה חכם, הוא לא התמקד בשיעותו של טראמפ, הוא התמקד רק בכישלון הגדול של טראמפ בנושא הקורונה. ובנט זוכה לתמיכה מעבר לעמדותיו, כי הוא התמקד רק בקורונה. הוא אומר רק הקורונה, והוא מתמקד בכישלון הגדול של הממשלה בטיפול בקורונה. ולכן הבעיה היא ש... אין שמאל, השמאל לא עוסק במה שהוא עסק, הוא לא עוסק בזכויות אזרח. אני בא ואמרתי, תראו, רומסים, עזבו את ביבי, רומסים זכויות אזרח. אין מגן, בישראל יש תופעה שאין בשום מקום בעולם. בכל העולם, המבקרים הכי גדולים, על הפקליטות והמשטרה, זה השמאל. זה נכון. כי שם יש מקור גדול, כי בגלל תפקידם יש... אינרנטיות של פגיעה בזכויות האזרח. והימין מגן על הפרקליטות והמשטרה. רק בישראל זה הפוך. השמאל מגן על המשטרה ועל הפרקליטות, ואומר תמיד אחרים השמים, והימין
בגלל ביבי, קודם גם הוא היה, התחיל להבין שזה לא קיים. זה לא נורמלי. הייתי אומר, אני אומר למרץ, שלמית אלוני הקימה את התנועה לזכויות האזרח, איפה אתם ואיפה היא? אין שום זכות אזרח שאתם מגינים עליה. אתם, גם אם רומסים, אתם רואים, אתם מסכימים שרומסים זכות של ביבי מבחינה חוקית, לא אכפת לכם, העיקר לחסל אותו. יפה. אתם לא מבינים שהיום זה ביבי, מחר זה כל אחד מאיתנו. יש לנו עוד שאלה, בבקשה שחר. כן, אמרת שאתה בעד באמת תוכנית ההתכנסות גם ביהודה ושומרון כמו בעזה, השאלה איך אתה מתמודד באמת עם זה שבעצם כקילומטר מכביש 6 יעבור מעין עזה גדולה יותר. קודם כל, אני חושב שתושבי דרום הארץ הם לא נחותים מתושבי מרכז הארץ, הם קומות קרובים, ובכל זאת, נתניהו, אם תקראו בספר, קראת ברית עם החמאס, ומאפשר את כל מה שקורה בעזה, כי יש לו אינטרס בתקופה, לספח את יהודה ושומרון, ולפצל בין עזה לבין יהודה ושומרון, והוא לכן עושה את מה שהוא עושה. אבל אני רוצה שנגדיר את האיומים על קיומה של מדינת ישראל. האיום הקיומי היחיד למדינת ישראל היום, זה סיפוח דה פקטו של 2.5 מיליון בני אדם, שביבי עושה כבר 10 שנים רצוף, בחוכמה, הוא עושה את זה בתוך הבריכה, ולא מעל המקפצה, לכן אני התערפתי, שהוא לא יספח אפילו מטר, וזה האיום הקיומי, להפוך מדינת אפרטהייד דו-לאומית, שבסופו של דבר על פלסטינאים, ידרשו זכויות אזרח, וזה יהיה one person, או זה יהיה one person, one vote, וזה קיצה של מדינת היהודים, או שזה תהיה מדינת אפרטהייד דו-לאומית, שהפלסטינים אין להם זכויות. זה האופציות, זה האיום הכי קיומי. עם כל השאר, מדינת ישראל האדירה והחזקה יודעת להסתדר. תאמין לי, אנחנו גם מכל בחינה ביטחונית, וכל האיומים האחרים הם איומים שישראל יודעת להסתדר איתם בגדול. אני הייתי פה בתקופת האינטיפאדה הראשונה, כשהחלטנו לחסל את הטרור, לא בתקופה של האינטיפאדה השנייה, עם הגדר פלוס חיסול הטרור, אנחנו בתקופה קצרה מאוד, היה טבלה של 100 ראשי הטרור ביהודה ושומרון, כולם חוסלו. ואנחנו בעזה, תאמין לי, היינו ב-2008 בעופרת יצוקה, אם היינו רוצים, היינו יכולים לחסל את החמאס. היה שם דין ודברים, לא אכנס, תקראו את הפרק על עזה, אז תלמדו את זה. ולכן, האיומים הביטחוניים הם איומים שאנחנו יכולים לשאת אותם. עכשיו אני תמיד אומר, תראה, באים אנשים, ואני מעריך את המתנחלים, וגרים בהתנחלויות, והם יודעים שהם מסכנים את עצמם ואת ילדיהם. ולמען המטרה העליונה, של ארץ ישראל השלמה, הם מוכנים לקחת את הסיכון. ואנחנו, הרוב שרוצה מדינת יהודים, שאני מציע גם תוכנית שמנטרלת חלק מהבעיות הביטחון, לא מוכנים לקחת את הסיכונים. אנחנו באנו פה ושילמנו מחירים יקרים בשביל מדינת יהודים, לקחנו סיכונים ביטחוניים אדירים. והיום שיש לנו את הצבא בסדרי גודל הכי חזק, שיודע להתמודד עם הכל, שאנחנו, היכולת של צהל למנוע טרור והשבק היא דבר שאין לו דוגמה אך ורע בעולם. היה כתבה שאיך אנחנו מונעים טרור עם כל האמצעים הטכנולוגיים, זה פשוט היה לא יאומן. ולכן אני חושב שבין הסיכון, שהמפעל הציוני ירד לטמיון, לבין הסיכונים לכאורה הביטחוניים, ואני לא מזלזל בהם, אני מוכן לקחת סיכונים ביטחוניים. הרעיון של ההתנתקות מעזה, היה בראש ובראשונה, כדי ששני מיליון פלסטינים, לא יהיו תחת שלטוננו, היום הם 2.5 מיליון, והם לא תחת שלטוננו. דווקא הימין עושה בזה שימוש. הוא אומר, את זה צריך להוציא מהדמוגרפיה. והם גם אומרים, לא צריך מדינה פלסטינית בגדה, כי יש כבר מדינה פלסטינית בעזה, מדינת טרור, לא אכפת להם. ואחר כך הם גם צועקים שההתנתקות לא הצליחה. הם win, win, win.
והכי חשוב זה שאנחנו נתנתק ולא נשלוט ב2.5 מיליון, עוד מעט 3, בגדה, כי סופו של דבר יהיה מצב, זה לא יימשך. לא יהיה מצב שהמקום היחיד בעולם, בטבל, יהיה בישראל, שבו 3 מיליון בני אדם חיים בלי שיש להם זכות פוליטית להצביע על השלטון המרכזי. אין את זה בשום מקום בעולם. אפילו במדינות דיקטטוריות בצפון קוריאה, הוא הולך להצביע, לקבוע מי יהיה השלטון, כמובן שאומרים לו למי הוא צריך להצביע. אבל אין מקום כזה בעולם, שמי שחי, ו-50 וכמה שנים. טוב. ולכן הסיכונים, בבחירת הסיכון, אני חושב שאפשר לעשות זה, ולנטרל חלק גדול מהסיכונים, שהם קיימים, אני לא מזלזל בהם, אבל הם רחוקים עד מאוד מלהיות סיכון קיומי. טוב. יופי, אני חושב שהגענו לסופו של המפגש הזה, גם הקסנו לזה כמעט שעתיים. אני יודע שיש עוד שאלה או שתיים, ואני מתנצל שהזמן קצר. אני רוצה רק לסכם ולהגיד שהיה דיון פורה, היה מרתק לשמוע את העמדות שלך. אני נהניתי לקרוא את הספר, והיו הרבה מאוד דברים חדשים שגיליתי בו. הדיון בינך לבין יובל השאיר פה את כולם, במיוחד את תלמידי משפטים שהם לא מעטים פה בפורום הזה. ובכל מקרה, אנחנו רוצים להגיד תודה רבה גם לך, גם לפרופסור יובל אלבשן. תודה רבה לכל אלה שנכחו פה והקשיבו, ואנחנו מקווים ש... אני רק רוצה, אם מותר לי, אמרו לי שאני צריך שווק את הספר, אז אני העברתי איזשהו קוד לאבנר. העברתי את זה, כן, זה בסדר. אפשר לקרוא את הספר בהנחה, זה מטלה שההוצאה מטילה עליי. אז הם נתנו לי גם קוד קופון שיש לכם איזה, אני לא נכנס לכל זה, אבל לפחות תוכלו לרכוש את הספר, לצערי הוא מאוד יקר, כי הוא, שימו לב, זה 600 ומשהו עמודים, ולכן הוא ספר יקר, אני כמובן רוצה להוזיל אותו, אז לפחות אני יכול להוזיל אותו מ-100 ומשהו ל-80 ומשהו, אז אם מי שרוצה לרכוש, אז הוא ירכוש אותו ביותר זול. ואני מאוד אני מודה לכם. חיים, אתה הבטחת לנו, וכמו שלמדת בקורס חוזים, מיד את זכות המעמד, את הפרקים המשפטיים אתה תעביר לנו ב-PDF. יש פה פירוט דעת, יש פה תום לב, הכל בסדר, נכתב, נרשם, אנחנו נטפל בזה. אין בעיה, אבנר, אני אעביר לך ב-PDF את הפרקים האלה. יותר חשוב לי שאנשים שעוסקים במכללה, שהיא עוסקים בענייני משפט, שהם יקראו את הספרים האלה, זה יהיה שכרי. יופי. רגע, לפני שאתם ספרים... יופי, אז חיים, אנחנו רוצים לסיים. תודה רבה לך. תודה לכם. אנחנו חייבים לסיים פה. תודה רבה על האירוח. כמעט כולם נשארו, אז זה ממש... ממש אני רואה את זה כמחמאה. תודה רבה לכם. תודה רבה, ולהתראות, וכל טוב. תודה. תודה רבה לכם. תודה רבה.